בוקר טוב, עם ישראל היקר, בוקר פרח שגם נמצא איתנו כאן, איזה כיף. טוב, בועז, בוקר טוב, איזה כיף להיות. בתוך כמה ימים בקריית אתא, אתה יודע, בסוף אנחנו נגבה ממך כסף, זה לא ככה. שישי פעמיים כי... תודה של ערוץ 20, אז בוקר טוב ישראל, ובוקר פחות שווה העוטף, ולמה? כי כל שני וחמישי... כל התוכנית שלנו לבוקר, אתה יודע, חיוכים וזה, אנחנו תמיד חוץ מזה שזה מצווה גדולכים, אבל צריך לדבר גם על הדברים האלה. אתה יודע, בעוטף, אין להם כלום, אין להם שבתות, אין להם סופי ש... אין להם. מתי שלאיזה מוחם איזו רקטה, הוא לוחץ על הכפתור. ואתה יודע, הרבה מתושבי מדינת ישראל כנראה, חלק עוד לא התעוררו, עכשיו חלט וכל הדברים האלה, או חלק עוד לא קבע, אבל הייתה רקטה גם הלילה. למה? כי בא להם, אז נכון, זה נפל עזה לפני הגדר, אבל כרם שלום, היו בהזקה. איזה שלום, מה קורה לנו, דרור? תראה, לצערי, מדינת ישראל לא מקיימת המחויבות הביטחון האזרחים שלה. לצערי, אזרחי ישראל שגרים בדרום, מופקרים, אתה יודע, אנחנו שומעים את זה ככה מרחוק, אומרים, נפל בשטח פתוח, אחלה, אבל אתה יודע כמה נפגעי חרדה יש? עצם זה שאתה קם בלילה לשמוע פתאום צפירות, אז הכל ייפול בשטח פתוח, או שזה ייפול לידך? העניין הזה שאנשים שם חיים בחוסר תפקוד של ממשלת ישראל, וחייבים לעשות שם פתרון פעם אחת, אתה יודע, טיפול שורש, ולפני טיפול השורש נדבר עם חברת הכנסת קטי שטוב. קטי. אז עוד מעט תצטרף אלינו. אנחנו מיד נשמע אותה. הנה עכשיו, בוקר טוב. בוקר נפלא. לי צריכים להגיב מהר, את יודעת, אני עד שם לי זמן, אבל תגידי, הליכוד כבר התעוררו מפרשת סער? ברור, נכון שזו קצת מכה בקנם. הלאה, ידענו ימים קשים יותר, אתה יודע, ותמיד פחה, זה בית, זה משהו מאוד מבוצל. זה לא איזושהי מפלגת רמה ונופלת, אנחנו, יש לנו, אתה יודע, אני קוראת את זה בית קברות פוליטגות, שקמו ונפלו, ולא מחזיקות מעמד שורשית, שבסך הכל, מאז ז'בוטינסקי, כולל ז'בוטינסקי, ראשי תנועה, ולכן אנחנו נמשיך ונחזיק מצפון לדרום, הרבה אנשים, יודעים וחשיב על המפלגה המפוארת הזו, וכך זה יימשך. כך זה יימשך, הכל בעזרת השם, בלי זה אנחנו יכולים, את יודעת. בדיוק פתחתי ככה את הפתיח שלי בתוכנית עם שוב פעם רקטה באוף. יפתור את זה, טוב, כל השנים האחרונות זה ימין, אבל אף אחד לא יפתור את זה, כולם באים עם קשקשת בחירות של גנץ את אשכנזי, אצלנו לא יהיו רקטות, לא יהיו שום דבר. אבל אתה יכול לשמוע את זה. תושבי העוטף, דבר אחד לא מתחלף להם, את יודעת, קטי, אז הזקות והנפילות, שרי הביטחון מתחלפים. זו בדיוק הבעיה, שרי הביטחון שמתחלפים, שים לב, כולם דירות, גם בנט וגם ליברמן. בסופו של דבר אתה רואה סוג אחר של מנהיגות שהשתיח ואמר, אני את המגפה הזו יחד עם אל נעבור, הביא לפה מיליוני חיסונים. אתה יודע, היום, את החצי מיליון חיסונים. עכשיו, אתה זוכר מה אמרו כל האנשים? מה פתאום הוא לא יביא? אם הוא יביא את זה בינואר, אז אנחנו בדצמבר, הביא כמות שגרמניה שהיא... שנמצאת באיחוד האירופי, מדינה מאוד מאוד, אתה יודע, יחסית לישראל, עם קשרים הרבה יותר גדולים. אנחנו עד היום עדיין עוד מגמגמים עם כיוון החיסונים. האיחוד האירופי רק היום התחיל. אנחנו כבר, אתה יודע, כבר נמצאים בשלבים המאוחרים, כבר אוטוטו, כבר כולם התחסנו. וזה בזכות מנהיגות של אדם שמבטיח ומקיים. אנחנו מכירים הרבה שמבטיחים ולא מקיימים.
חברת הכנסת שטרית, קודם כל לגבי החיסונים, מגיע לנתניהו, ציון, מצטיין, 195, כמה שאת רוצה, על זה אין מחלוק, אבל בועז שאל לגבי המצב בעזה, ואת כאילו הטלת את האחריות שם, שרי הביטחון. אני חושב שראש הממשלה, לטוב ולרע, כמו שהוא אחראי ויש לו תעודת הצטיינות בחיסונים, יש לו תעודה שאני לא יודע מה הציון שלה לגבי הטיפול בעזה. לא יכול להיות שתושבי העוטף הם בני ערובה לכל גחמה של כל חבל שרוצה לראות היום, מחר, גם אם ברוך השם אין נפגעים בנפש, אין נפגעים בגופות, אבל יש המון המון נפגעי חרדה, המון ילדים שעד גיל מאוד מאוד מבוגר עושים במכנסיים, וזה טיפול של הליכוד שלא עשה את זה מספיק. קודם כל אני מסכימה איתך שיש בעיה בעוטף. בואו נתחיל מזה שיש בינינו הסכמה. יש בעיה מאוד קשה בעוטף. אתה יודע, אני לא מסיטה את האדון לשום מקום. אני באמת ובתמים חושבת שאם במידה וראש הממשלה היה נכנס ומתערב בכל השיקולים של מערכת הביטחון, ואני מתכוונת לשר כזה או אחר, אז מיד בתקשורת הייתה תוקף אותו שהוא לא מעניק להם את האפשרות לפתור את הבעיה. אז בואו נגיד שזה שייך, וזה כן נכון להגיד את זה, ששרי הביטחון, שעד עכשיו, אתה יודע, אם אני מסתכלת עליהם, אז כל אחד מהם רצה להיות ראש ממשלה. אז אפשר להם, ולא צריך להתבייש, כן, הם נכשלו בתפקידיהם. אוקיי, הם היו אמורים להתחיל לטפל בזה, או לסיים לטפל בזה, הם לא עשו את זה עד עצם היום הזה. אבל אני יודעת שהאחריות של ראש הממשלה היא על המערכות במדינה הזו. ונכון, צריך לפתור. עכשיו, יש שתי אפשרויות, או שזו אפשרות של להיכנס עכשיו לתוך עזה, ולכבוש אותה, ואתה יודע מה, לנקות שם את כל תאי הטרור, או האפשרות היא באמת לנסות לחכות, לסיים מערכת הבחירות הזו, לשמנה שר ביטחון, שבאמת יבוא ויתפל בסוגיה הזו. חברת הכנסת שטרית, סליחה רגע, אני לא מקבל את שתי האופציות האלה, כי יש עוד אופציה דרך, למשל לנתק להם את החשמל, למשל לעצור את הסיוע שהם מקבלים מקטר, יש עוד כמה דרכים לפני שנכנסים לעזה, ולנו זה מרגיש שכאילו תושבי העוטף הם... כן, אבל אני אחלוק, יקירי דרור, כי לנתק את החשמל אתה לא יכול, כי בג"ץ שמה לך קצוץ, כל צריך לנתק את הממשלה הזאת ממקומה ולהביא ממשלת ימין כדי לעשות איזה סלור קטי שטרית, ואתה גם לא יכול, אתה גם לא יעזור עם... אני אגיד לך דברים יותר חמורים, אתה אומר ממשלה, אתה יודע אתמול העברנו, עכשיו כל אחד, כל בר דעת יודע שחייבים תקציב המשכי, נעזור לתפקד לא באחד חלקי 12, נה תרגיל מאוד מאוד גרוע של כחול לבן, מנענו את זה עוד פעם היו קופצים לך מהחניונים חברי כנסת היו מצביעים נגד, יכולנו לעשות את העבודה הזה כבר. כל התרגילים המסריחים כבר אי אפשר לעשות לנו את זה היום, כי אנחנו כן נסתדרים ואחת פלוס שהגיעו, ואז הם הבינו שהם נכשלים, ואז הם הצטרפו, חלק מהם הצטרף להצבעה. למה אני אומרת לך את זה? אנחנו עובדים בתת תנאים. זה לא עניין של אופוזיציה בתוך ממשלה שהיא אופוזיציה. זאת פוזיציה קיצונית ביותר. לא היה דבר כזה. הרי מה אתם מנסים לעשות? פיזור הכנסת, אם היינו אתם נותנים עוד שבועיים, מה היה יוצא לכם מזה? קפצתם מכל מיני מקומות. תגיד לי, זה לא עזוי? תתחיל מזה, זה בתת תנאים, ובכל זאת אנחנו ממשיכים ומתפקדים, מעבירים תקציבים, מחסנים את עם ישראל, דואגים לכלכלה, מעניקים את המענקים, כדי שחס וחלילה לא יקרה כלום. ומה אתה שומע? אתה שומע כל מיני ראשי ערים שקשורים למפלגה החדשה, שאומרים, אנחנו נפר, אנחנו נפר את הסגר. הרי במי אתה פוגע? אתה פוגע באמא, באבא, בסבא, בסבתא. אז תבינו כן, באיזה צבעים אנחנו עובדים. כן, אני רוצה, קטי, לקחת אותך למקום אחר חשוב מאוד, וזה המסורת שלנו והדברים שלנו לכיוון מערת המכפלה, נושא שאת נאבקת עליו רבות, התחלנו איתו לפני כבר שנתיים ככה להיאבק עליו ברצינות רבה ובאולפן הפתוח בערוץ 20, וברוך השם כבר זה מגיע לדיונים, דיון בוועדת חוץ וביטחון, גם היוזמה שלך, כל הנושא של הנגשת מערת המכפלה, איכן זה עומד? אז אוקיי, בשבוע הבא כבר אנחנו מתכנסת הוועדה שוב, והיא מתכנסת משום שמשרד הביטחון, הנה פה, בבקשה, אנחנו לא מדברים על עוטף עזה, אנחנו מדברים על מעלית,
על דרכי גישה, על 100 מדרגות, שאיש נכה שרוצה להגיע למקום הקדוש השני בקדושתו לעם היהודי לא מסוגל להגיע כי אין לו דרכי גישה. אם זה היה בבימה, אז פה היו הפגנות מפה עד להודעה חדשה. אבל זה לא הבימה, זה לא הבימה, זה לא מקומות כאלה ואחרים, זו מערת המכפלה. ובעזרת השם, אחרי ששלחתי מכתב גם ליושב ראש הוועדה וגם ליושב ראש הכנסת, וביקשתי ואמרתי, אנחנו הרי כגוף שהוא מפקח, חברי הכנסת הם בעצם הרגולטור של המשרדים הממשלתיים, הובטח וניתן מסמך שבו יש תאריכים קבועים מה כל דבר באיזה שלב. והיה צריך לפני 3 שבועות לצאת מכרז ממשרד הביטחון, מכרז להתקנת דרכי הגישה למערת המכפלה, וכמובן זה לא יצא. הם יגידו לך את כל הסיבות שבעולם, אבל אני כדי להסתכל על הלבן שבעיניים של משרד הביטחון, מבקשת מהם, מבקשת מוועדת חוץ וביטחון לכנס את הוועדה, ואני רוצה לשפול את אנשי משרד הביטחון. תגידו לי, מה הבעיה? אתם נתתם. זה לא אני קבעתי את התאריכים. אתם קבעתם את התאריכים. חלפו 3 שבועות מאז התאריך שהייתם אמורים לפתוח את המכרז. לא פתחתם. תפתחו את המכרז. יגיעו זכיינים, מי שיזכה, יזכה. יש כבר תקציב, כל התקציב מצוי היום במשרד הביטחון. אין שום סיבה על האדמות, לא להתחיל בדרגי הגישה. תקשיבו, זה הזוי. אבל אני לא אוותר, כמו שאמרתי, צריכה להיות נחישות והתמדה. כשיש נחישות והתמדה ואמונה בדרך שבה אתה פועל, בסופו של דבר תגיע. ואם אנחנו נשאיר את החותם האדיר הזה, שכל אדם בישראל יוכל להגיע למערת המכפלה, להתפלל, דיינו. כן, דיינו, חברת הכנסת קטי שטרית, אני מודה לך על הדברים. תודה רבה לך. תודה. והמשך בוקר טוב ושקט, זה מה שחשוב, שקט גם... אמן, אמן, אמן. אמן, אמן. שקט גם לעוטף, זה מה שחשוב, הכל ביחד, וכרגיל, אתה יודע, תמיד אנחנו מדברים דרור, אבל מאחורי כל הדברים... תודה רבה לכם. תודה רבה. מאחורי כל הדברים יש את חיילי צהל שלנו, שתמיד נמצאים, לא משנה מה, הם תמיד נמצאים בשטח, הם תמיד פועלים למען עם ישראל ובפניהם, תמיד צריך להוריד את הכובע, וזה לא משנה מי שר הביטחון, מי שר האוצר, ומי אכל צ'ורבה, כמו שסיפרו בגשש פעם, הדברים האלה לא משנים. אנחנו חברים נצא להפסקה קלה, מיד אנחנו שווים כאן לאולפן בקריית אתא לתוכנית הבוקר, האולפן הפתוח, מיד. ראית דרור איזה רקע שמו לנו מאחורה ככה, אמרו שבועז לא יהיה רקע זה על הבוקר, וכל פעם אני בא בדרך כלל עם שחור, היום הפתעתי אותם, תראה את הרקע, איזה יופי. הפרחים האלה, תדע לך, זה עולם אותך כאן לאולפן, הכל בסבבה כזה, בבוקר הזה. תגיד, דרור, מה אתה אומר על מערכת הבחירות? ככה אני מסתכל על התגובות בוואטסאפ שלנו. אתם לא מדברים על אייזנקוט, ואתם לא מדברים על בנט. נדבר על הכל, על הכל. יש לנו שעתיים, אל תדואגים. שעתיים אפשר לנסוע לירושלים, הלוך חזור, להספיק להיות בכותל, להתפלל. הכל ביחד. הר הבית, בועז, הר הבית, לא הכותל. כן, הר הבית, אנחנו עולים לפי ההלכה, אנחנו לא סתם עולים להר הבית, אבל עזוב את העניין הזה עכשיו. בוא נדבר על תשמע, מבקשים שנדבר, יובל מבקש שנדבר כאן על אייזנקוט, לאן הוא הולך? ואני אומר, מה זה משנה לאן הוא הולך? מה זה משנה בכלל? מה אתה אומר? לא סבנו מגנרלים כנראה, כל פעם מחפשים את הגנרל התורן שיביא את הישועה. תשמע, היום רון חולדאי עומד להכריז על מפלגה, לך תדע את מי הוא יביא. תראה, השמאל, כרגע אנחנו מסתכלים כל פעם על הפיצול בימין, השמאל, אם אתה מסתכל, זה ממש נהיה רסיסי מפלגות. אייזנקוט, אני לא יודע אם בסוף יתחבר, או בסוף יקימו משהו משלו, כבר אי אפשר לדעת, אבל אני מזמן כבר לא תולה תקוות בגנרלים. אם תסתכל רגע ככה בראייה אחורנית, שני ראשי הממשלה הגרועים ביותר בתולדות ישראל היו רמטכ"לים, רבין וברק. לכן לא הייתי תולה תקוות ברמטכ"לים. לאן הוא ילך? זה באמת חידה מאוד מאוד גדולה. אין לי מושג, אני גם לא יודע מה העמדות שלו כדי לנסות לשייך אותו לאיזה מקום. בוא נחכה. בוא נחכה. טוב, תשמע, אני לא מתרגש ממי שבצבא נלחם נגד הכיפות הסרוגות, לא יעזור כלום, כל הנושא של ממש הייתה מלחמה, אתה יודע איך בני הישיבות סבלו, איך לוחמים בגולני וגבעתי, ולא רק בני ישיבות, שהם גדלים זקן
כדת, ואני זוכר את השיחות שלי עם החיילים בתקופה הזאת, ופשוט לרמטכ"ל הזה לא היה אכפת מכלום, ומצחיק היום שמנסים שייך אותו ליכוד, וזה, ופה ושם, אתה יודע מה? טעות חייב תהיה של בנימין נתניהו אם יצרף את אייזנקוט לליכוד, אם זה בכלל עומד על הפרק. אני יודע שזה לא עומד על הפרק כרגע. אומרת, אנחנו גם ננסה לתתקן עם הלל ביטון רוזן שלנו, להבין מה קורה במערכת הפוליטית, לאן זה הולך, לאיפה אנחנו הולכים, ותגידו לי בקונטרולים, יש לנו אותו, שמישהו ידבר איתי, זה נחמד, יופי, הנה, הלל ביטון רוזן איתנו. בוקר טוב. בוקר אור, בועז, מה שלומך? בסדר, הבנתי שאתה גם בכנסת הבוקר כבר, אבל לא משנה, אולי תרוץ אתה, תקים מפלגה, תשמע, אנחנו כל שנייה, יש לנו איזה, אתה יודע מה, אולי זה לא דומה לבחירות הקודמות, הפתעות, לא הפתעות, כל הדברים האלה של מפלגה כזאת או אחרת, כי בסך הכל אנחנו יודעים מהשחקנים, ידענו על אופר שלך, הוא כבר עשה קולות רעש ורקע קודם לכן, מישהו שחשב שזה אולי קונספירציה בתוך המפלגה, התבדה, ראינו ושמענו על רון חולדאי, והנה הוא עושה את זה, אבל זה לא איזה שחקנים כאלה שאתה אומר, וואלה, הכביש הפוליטי ייראה אחרת, עכשיו זה אותו כביש, אותן מאמורות, אותו דבר, שום דבר לא משתנה. כן, ללא ספק, בועז, אני מסכים איתך לחלוטין. כל מה שקשור היום בכלל לפיצולים, לחיבורים במפלגות השמאל, זה דבר שאנחנו נצטרך עוד מספר ימים לראות לאן בדיוק זה קורה, ויתכן שאפילו חודש, עד סגירת הרשימות בתחילת פברואר. היום אנחנו שומעים ממש לפני מספר דקות על חברת כנסת נוספת שפורשת מכחול לבן, הפעם זאת מיכל קוטלר וונש, שלא ממש אומרת לאן היא כן תלך, אבל היא בעצם מצטרפת למספר חברי כנסת כבר שהודיעו שיפעלו כך. כמובן, כמו שאתה אומר, גם לגבי אופר שלך, נשאלת באמת שאלה, איך אדם שבכל סקר לא עובר אחוז חסימה, בכל זאת מכריז ואומר, אני מקים מפלגה חדשה, אני רץ, יחד עם אנשים כמו ניסן קורן שהבנו שכבר פורשים, יחד עם חולדאי שאמור היום לצאת באיזושהי הצהרה. כל האנשים האלה כנראה יודעים שמתרחש איזשהו חיבור פוליטי שם בגוש המרכז-שמאל, ובסופו של דבר אנחנו צריך באמת להיות סבלניים ולראות לאן זה הולך, שככל שיהיו יותר מפלגות, ככל שיהיו יותר חיבורים, אז כנראה הדבר הזה בסופו של דבר עשוי להגדיל דווקא את גוש הימין. כן, עשוי אולי להגדיל דף את גוש הימין, השאלה אם לגוש הזה יתחבר גדעון סער, כי אז לפחות לפי הסקרים, אתה יודע, גם הסקרים של ערוץ 20, כי אז גדעון סער בעצם יהיה ליברמן 2, אני עם כולם חוץ מנתניהו, וזה בניגוד לרצון רוב העם, צריך לזכור ולומר את הדברים האלה כל פעם מחדש, להזכיר לנבחרי הציבור, שהם עושים משהו שהוא בניגוד לרוב דעת העם, כי רוב העם בוחר נתניהו, לא יעזור כלום, מה שלא יגידו, איך שלא יגידו, עם הכתבי אישום, עוד 3 מנדטים, וגם המספרים שנותנים לו היום בסקרים השונים, שהם בדרך כלל מורידים את המנדטים, לא בדרך כלל, תמיד מורידים את המנדטים שהליכוד מקבל, הוא מקבל תמיד יותר אחרי הבחירות, גם הסקרים האלה עדיין מראים שנתניהו בהובלה אדירה, זה לפחות כמו הבחירות הקודמות מבחינת המספרים, וזה אומר, ואני גם לא מדבר על הסקרים הפנימיים של הליכוד, שהם דומים מאוד לסקרים הקודמים של הליכוד, שדי צדקו. זה אומר שבעצם המפלגה של גדעון סער, אם לפחות על פי הערכות הלל, ועוד מעט כבר דרור, אני אדבר איתך גם בנושא הזה של לאן סער, אם לא ילך עם נתניהו, זה סיפור אחר כך, אבל האם יש סיכוי באמת הלל שגדעון סער יממש את מה שהוא הבטיח, אני עם נתניהו לא יושב? כן, אז באמת אני מסכים איתך, יש דבר אחד שבאמת בו צריך להגיד, בצורה באמת הכי ברורה ובהירה. בסופו של דבר, אם כמו שאתה אומר, גדעון סער ילך עם נתניהו, גם על פי הנתונים שיש כרגע בכלל מכוני הסקרים, כל מפלגה שמזוהה עם ימין לפחות מדיני, ביטחוני במדינת ישראל, תתלכד ביחד עם גוש ימין, אנחנו נקבל כאן ממשלת ימין של מעל 80 מנדטים. זה לפחות מה שהסקרים אומרים. ספציפית לגבי גדעון סער, הוא כבר הצהיר מעל כל במה, שלא יסכים לשבת תחת ממשל נתניהו, כמו גם יפעת שושה ביטון ונוספים שם במפלגה החדשה שלו, תקווה חדשה. אז אנחנו באמת נצטרך לראות את אחד משני דברים. אם בסופו של דבר ישמור על כוחו גדעון סער, ויצטרך באמת להגיע למספר דו-ספרתי סביב ה-20 מנדטים, ככל הנראה הוא ינסה
למצות את כלל האפשרויות הפוליטיות שלו, לרבות לנסות להקים איזושהי ממשלה, יחד עם בנט שלו יהיה לנו ספק שינסה לעשות איתו, יחד עם ליברמן, עם לפיד, עם בני גנץ אם יצליח לעבור את אחוז החסימה, כלל המפלגות רק לא ביבי, ואף אחד לא ייפול מהכיסא, אם בסופו של דבר גם עם מרץ הם יצליחו ככה לבלוע את הגלולה המרה, הכל בשביל להדיח את נתניהו. אם נתניהו והליכוד יצליחו להביא את ה-32-34 מנדטים ביחד עם 17 של החרדים, המהלך הזה כבר יהיה קשה עבורם, וכנראה שאנחנו נראה אחד משני דברים, או הקמת ממשלה נוספת של נתניהו, או הליכה כנראה לבחירות נוספות, שזה בעצם שחזור של הסיטואציה הישנה והמוכרת לנו מהשנתיים האחרונות. אלל, לאן אתה רואה את הפורשים או המופרשים מכחול לבן מצטרפים? הרי ברור שהם יצטרפו לאן שהוא. זה יכול להיות לשלח, זה יכול להיות ללפיד, או למפלגה אחרת שתקום, אולי מפלגת העבודה אם יקימו אותה לתחייה. לאן נראה לך שפניהם מועדות, או שבכלל אולי אסף זמיר לראשות עיריית תל אביב, אם חולדאי יפרוש, או שיצטרפו לחולדאי, איפה נראה לך שהם הולכים להשתבץ? כן, אז חד וחלק, אם שכחתי שם, אז כמובן תסב את תשומת ליבי לשאלתך. אסף זמיר אכן, אנחנו אומרים את זה כבר תקופה ארוכה, ומאוד רוצה להיות ראש עיריית תל אביב. הוא לא הסתיר את זה, הוא אמר בימים האחרונים, החלום עדיין נותר ונשאר להיות ראש עיריית תל אביב. באשר לאבי ניסן קורן, אנחנו מעריכים שבסופו של דבר הוא או יצטרף ליש עתיד, או שהוא באמת ינסה להחיות את מפלגת העבודה ולעמוד בראשה. הוא כבר על פי דיווחים קיבל הצעות. גבי אשכנזי כנראה יפרוש מהחיים הפוליטיים, לאחר שבאמת הבין שכנראה אולי העולם הזה אולי יהיה פחות בשבילו. לגבי המורדים בכחול לבן, שזה רם שפע, מיקי חיימוביץ' וכמובן נוסף זמיר שהזכרנו אותו קודם, אבל השניים האחרונים הם למעשה כנראה לגבי מיקי חיימוביץ' גם יפרוש מהחיים הפוליטיים, ולגבי רם שפע אנחנו יכולים להגיד אותו ראש ועדת חינוך, שהוא ינסה ככל הנראה כמו ניסן קורן או להצטרף ליש עתיד, או כמובן להצטרף לאיזושהי רשימת שמאל חדשה שכמובן כן, אני רק חייב עלי להערה אחת לגבי גבי אשכנזי, כי הקטע הוא לא בשבילו, כן בשבילו, זה הרי קשקוש, זה קשקוש של כל מיני הפרשנים מסביבו ומטעמו שזורקים את זה לאוויר. גבי אשכנזי מבין שהלכה הגלה, זהו, אין גלגלים ליצור הזה שהם בנו כחול לבן, הוא כבר לא יהיה שר חוץ, אאודי 8 כבר לא תהיה, אני אומר את זה ככה בבדיחותה, אבל זה חלק מהמשחק, היוקרה והכבוד והאפשרות להתקדם הלאה, הרי הם רצו להתקדם והם הלכו אחורה, מיליון צעדים אחורה, הם מתפרקים ומתפזרים, אז זה לא שהוא מבין שזה לא בשבילו, הוא מבין שהוא מול נתניהו לא יכול להתקדם הלאה, ולכן אין לו מה לעשות שם, ועדיף ללכת חזרה לשוק הפרטי, לא כמו מה שהיה לו בעבר, אולי בצורה אחרת, אבל שוב, עדיין אני אומר, זה כל השחקנים האלה, גם אלה שעוברים מפלגות. אסף זמיר, זה שעוזב, אתה יודע, הוא רוצה עיריית תל אביב מן הסתם, אבל אחרים, אתה יודע, הזכרת כאן שמות שבינינו, בוא נשים את הדברים על השולחן, בלי לפגוע חס וחלילה במי מחברי הכנסת, אבל רבים מהם הם מטיילים ברחוב, אנשים אפילו לא יודעים מי הם. אנשים לא מזהים אותם, אפילו לא יודעים מי אלה חברי הכנסת, הם עוברים. למה הם עוברים? כי הם יודעים שהם לא עוברים אחרי הבחירות לשום מקום אחר, אז הם מנסים מזלם במפלגה אחרת. האוזר הנדל למשל שלחו לסער, שום סיכוי, גם אם הם ירוצו עם אאודי 8, כל אחד 30 כאלה, הם לא עוברים את אחוז החסימה לבד, הם מבינים, אז הם עוברים, הם מטיילים, לא בגלל אידיאולוגיה, אלא בגלל כיסאולוגיה. אין פה סיפור אחר. כן, אני מסכים עם מה שאתה אומר, בועז. בסופו של דבר אפשר די בבירור להגיד שמיזם כחול לבן נכשל, כמו גם מיזמים ישנים יותר שאנחנו זוכרים, זה מפלגת קדימה וכן מפלגות כאלה ואחרות, מפלגת שינוי שהייתה. בסופו של דבר קמה מפלגה עם מטרה ברורה ולא עם איזשהו אג'נדה או ערך עליון, והיא פשוט נמחקת לאחר מספר יחסית קצר של שנים, מגיעה להישג מאוד מרשים, ומשם זה רק הולך ומתדרדר עד להיעלמות מוחלטת. אז גם כאן גבי אשכנזי כנראה אימר לא נכון. אם אנחנו ככה זוכרים את הימים שלפני שנתיים, הוא עדיין בדק אופציות גם להיכנס לליכוד בשעתו, אימר על כחול לבן, וביחד איתה כרגע
עושה רושם שהם פשוט הולכים להיעלם מהמפה הפוליטית בסביבתו של גנץ. יש חשש אמיתי שהמפלגה אולי לא תעבור את אחוז החסימה. היום חולדאי כאמור מצטרף למגרש באופן רשמי, והדבר הזה עלול כנראה כבר להוריד את גנץ מתחת לאחוז החסימה. יהיה מאוד מעניין לראות מה שאר הבכירים שנותרו כבר בכחול לבן יפעלו, ועם מי גנץ בסוף הדבר ימשיך הלאה. חשוב לזכור שגנץ עדיין הוא שר הביטחון לפחות עד חודש אפריל, וראש הממשלה החליפי, ואם העסק הזה ילך ויסתבך מבחינתו, וגם ממשלה לא תקום ותמשיך ממשלת מעבר, על פי החוק בנובמבר הקרוב, בני גנץ באופן אוטומטי הופך להיות ראש ממשלה, כך שאם הוא לא יהיה חבר כנסת, הדבר הזה לא יהיה אפשרי, ובסופו של דבר בית המשפט יידרש להכריע בסוגיה איך ממשיכים לנהל את המדינה. אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב. הלל, מה אם, אם כבר נדבר על כיסאולוגיה, אז מה קורה עם בוגי יעלון? הוא ימשיך עם יש עתיד? או, כי נראה לי שהוא כבר נמאס על כל מפלגה פוליטית אפשרית, וכבר אני לא רואה למה הוא יתחבר. כוח אלקטורלי לרוץ בעצמו, ברור שאין לו. מה עתידו? מה שבטוח שסידרת על זה שידברו עליו עכשיו. מי זה בוגי יעלון? מה הוא עשה? אני חייב להבין, דרור, באמת, כאילו, אתה יודע, אפילו אייזנקוט שעוד לא עשה שום דבר, זה גם לא מעניין, אבל בוגי יעלון, מה הוא עושה חוץ מלקשקש כל יום על צוללות וצוללות וצוללות וצוללות? אני אגיד לך למה. שהוא היה אחראי על הוועתן. אני אגיד לך למה, כי אם הוא ירוץ לבד, זה טוב, זה עוד... לאיפה הוא ירוץ? הוא בקושי יכול ללכת. אז אני אומר, הוא על ארבע לא יכול ללכת, הוא כלום. הוא אפס פוליטי. זה טוב מבחינת הפיצולים בשמאל, זאת אומרת, הוא ישרוף עוד כמה קולות, כמו שכנראה חולדאי. מי מצביע לו? מי מצביע לו? אולי בני משפחתו, מי מצביע לו? מה הוא יכול לעבור? הוא לא יכול לעבור את הכביש הפוליטי. זה לא שהוא לא עובר את אחוז החסימה. מתוך הארבעה מנדטים שאתה צריך בשביל, אתה יודע, בשביל לקבל את המנדט, אין לו אחד אפילו, אין לו כלום. הוא ממש עיגול פוליטי, הוא כלום. חוץ מלקשקש בטוויטר, אפילו להפגנות, אני מזכיר לך לפני הבחירות הקודמות, שהוא הלך, הוא הלך אפילו בטעות להפגנות אחרות, מרוב שהוא מבולבל ולא יודע מה. אני מדבר ברצינות, אתה יודע, זה לא... עזוב את כל הפרשות האחרות, הוא נזרק, נבעט על ידי ראש הממשלה, ומאז הוא רק מנסה לנקום ולנקום ולנקום ולנקום, והוא לא יכול, הוא לא הולך בתלם, הוא לא יכול, הוא פשוט לא יכול, הוא פשוט עיגול פוליטי, הוא לא מחוזר על ידי אף אחד. אני חושב שאלל ביטון רוזן יסכים איתי שאדון יעלון, עגלון יעלון, לא פוליטי כמובן, לא מחוזר על ידי אף אחד, הוא פשוט לא שווה מנדטים. מה לעשות? תראה, בועז, מה זה להסכים איתך? אני רגע שם אפילו את ממלכתיות בצד. בסופו של דבר, כאשר אתה שנתיים בזירה הפוליטית, וכל מה שאתה עושה זה להגיד רק לא נתניהו מעל כל בימה, בכל רעיון, יש איזה מחיר. והיום אפילו יאיר לפיד מבין את זה, ואם יורשה לי במעט פרגון פוליטי לאיש, הוא אומר לילון, תקשיב, החיבור איתך לא עובד, כמו שאתה אומר, אתה לא מביא לי מנדטים, אתה עדיין מתעקש לא רק להיות מקום שני, עדיין להיות חלק משמעותי מהקמת הרשימה, ואתה רוצה שעדיין יקראו לזה יש עתיד תלם. אני נותן לך הצעה, אתה רוצה תיקח, אתה לא רוצה באמת בנימוס דרכנו ייפרדו, אתה מוזמן להיות חלק מרשימת יש עתיד לבחירות הקרובות בראשותי, שכנראה גם המקום השני שם אפילו לא מובטח לו, ואיר לפיד ינסה לשרן במרכאות כוכב נוסף, ובוגי אלון ספק נפגע, ספק מנסה להראות שכן יש לו איזשהו כוח פוליטי מסוים. אני אזכיר לך ולצופים שרק לפני חודש וחצי הוא טען שגדי אייזנקוט יהיה מקום שני שלו, דבר שכמובן אין לו שום ביסוס. וזה בסופו של דבר הסיפור של כל הגוש הזה של רק לא נתניהו, שבמשך שנתיים מתראיינים על כמה מסוכן לשבת תחת האיש הזה, בסופו של דבר הם פשוט מתעסקים פוליטית אחד אחרי השני. וחשוב לציין שבסופו של דבר כשאין אג'נדה ברורה, כשאין ערך ברור פוליטית, אז גם לא מצליחים לדחוף אחריך את אמון. כן, גם כשאין יכולת ביצועית, זה צריך להסתכל קודם כל, מסתכלים על היכולת של בני אדם, אתה יודע, בסופו של דבר, הלל, מגיעים תושבי מדינת ישראל, אזרחי ישראל מגיעים לקלפי, על הפתקים הם רואים ביצוע, הם מחפשים ביצוע, הם מסתכלים על ליברמן, הם רואים קשקשת של שנים בלי שום ביצוע, הם מסתכלים על יעלון, הם רואים קשקשת של, טוב, גם לא מסתכלים, לא רואים אותו בפתקים, הוא הרי בתוכו, בתוך מפלגות, בתוך אחרות, מסתכלים על יאיר לפיד, אתה יודע, התוצאות מדברות, מסתכלים על נתניהו, אגב, שוב אני אומר,
לא ליכוד, עם כל הכבוד לחברי הליכוד, נכון, יש שם חברים טובים, יש חברים טובים פחות, בכל מפלגה זה ככה. יש טובים יותר, יש טובים פחות, ויש נבחרי ציבור שבאמת באמת טובים. אגב, כמעט מכל המפלגות, אנשים שבאמת באים לעבוד. לא משנה אם תפיסתנו כתפיסתם או לא. אבל כשאתה מסתכל על אנשים כמו יעלון, אתה יודע בדיוק שהם לא עושים שום דבר. כשאתה מסתכל על נתניהו, אתה יודע שהוא לא מפסיק לעשות. ובאים להצביע לנתניהו, אתה פוגש אנשים ברחוב שאומרים לך, אגב ראיתי, רץ עכשיו ברשת, סרטון של שי גולדן, שהוא לא מכוחותינו בימין, כולם יודעים את זה, אבל האיש ידבר בכנות, תשמע אותו מה אומר על נתניהו, אומר לו, תראו איזה טירוף, העולם הערבי מחכה שנתניהו יישאר כאן כדי שיהיה שלום, מבין הרי, תבין מה האיש הזה עושה, האיראנים מחכים שהוא לא יעלה כי הוא היחידי שהוא נלחם בהם. וזה הציבור בישראל בסופו של דבר מבין. הלל ביטון רוזן, שנמצא גם בכנסת, בוקר טוב לך והמשך יום טוב. תודה, שיהיו בשורות טובות. כן, במקום צוללות שנדבר על דברים יותר מעניינים. דרור, רגע לפני שנצא להפסקה, אתה יודע, אני באמת מסתכל על העניין הזה, וזה אפילו מצחיק אותי כל ה... אתה יודע מה אני מצפה? מה אני מצפה? שתקום מפלגה, תקשיב טוב, שהם יקראו לעצמם רק לא ביבי. באמת, עזבו אתכם מכל ה... תקווה, מקווה, כל הקשקשת, קשקשה הזאת, הרי הם כולם אומרים, אני לא יושב עם נתניהו, אני לא יושב עם נתניהו. תקראו לעצמכם רק לא ביבי, זה סלוגן יותר טוב. וידעו, אלה שלא רוצים את נתניהו, שיבחרו בכם. ואז נראה, בוא נראה, הרי אין להם מה לספר. עניין היה שלום של, אתה יודע, כל הקשקושים של השמאל והמפלגת העבודה, שתי מדינות. מתי שמעת לאחרונה, דרור, את המושג הזה, שתי מדינות? פאק, ירד מהפרק. אפילו כשמדברים עליו, ואפילו שנתניהו, אגב, כל השנים אני טענתי שנתניהו אומר את זה כדי להגיד להם, יאללה, בסדר, במילה לא תקבלו את זה, בואו נגיד לכם שתי מדינות, תהיו מבסוטים. אתה יודע, שאתה מסתכל על הכל ביחד, כל מה שהשמאל ניסה לייצר כל החיים חפר לנו, חפר וחפר, חפר לעצמו בעיקר, כי אנחנו לא הקשבנו, אנחנו הרי לא מוסרים את ארץ ישראל, היא לא שלהם, הם לא יכולים לסחור במשהו שקיבלנו מהקדוש ברוך הוא, אומר לי קפוץ רק, אבל כשאתה מסתכל על כל הדברים האלה, אתה אומר, בוא'נה, מה נשאר להם? חוץ מרק לא בדרור, מה נשאר להם? תראה, בקטע הזה אני, אתה יודע מה, אני מעריך את מרץ. מרץ באמת מדברת, אמנם אני שולל כל וכל את כל התפיסות שלהם מהראשונה עד האחרונה, אבל לפחות הם מדברים אידיאולוגית. מפלגות כמו לפיד, הרי לפיד אנחנו לא באמת יודעים, פעם הוא מניח תפילין, פעם הוא אוכל שרצים, פעם הוא... אתה לא יודע באמת מי הוא ומה הוא. גם גדעון סער, אני עוד לא שמעתי משהו, תבוא תגיד, לא יודע מה, תבקר את נתניהו מימין, תבקר אותו משמאל, תסביר מה המצע שלך, מה האידיאולוגיה שלך. אתה יודע, פעם, הרי מה זה פוליטיקה, מה זה מפלגות? זה צריך להיות שוק רעיונות, מפלגה אחת מציעה X, מפלגה אחת מציעה Y, תבחר אתה לאיזו תפיסת עולם אתה יותר מתחבר. לצערי, השנים האחרונות באמת רידדו את השיח הרעיוני הזה. אין פה אידיאולוגיה. ברור שאידיאולוגיית השמאל עבדה להקל לך מזמן. זה היה ברור. אתה יודע, מה שאנחנו ראינו מבוד מועד, שהתיאוריה הזאת פשוט לא יכולה להתקיים במציאות, כנראה שהם מבינים את זה אולי, למרות שגם עכשיו אני לא בטוח, כי הם עדיין דבקים בה, אולי אחרי 20-30 שנה. אגב, גם התפיסות הכלכליות החברתיות שלהם, כל העניין הסוציאליסטי וכולי, אנחנו רואים מה קורה למדינות האלה. לצערי, באמת אני אומר את זה, כבר אין ויכוח רעיוני, זה נהיה פשוט ויכוח פרסונלי. ואני אגיד לך משהו, בועז, אתה יכול להיות רגוע, כל אלה שאומרים, אני לא יישב, אני כן יישב, בסופו של דבר, תלוי כמה מנדטים הם יקבלו. אם הם יקבלו 10 מנדטים, לא תהיה להם ברירה אלא לשבת, כי אין להם משהו אחר, ראינו מה קרה לבני גנץ. אבל, אם הם יקבלו כמות מנדטים שבאמת אוכל לנטרל, זה כבר סיפור אחר. לכן, לא להתרגש מה, אני לא יישב, אני כן יישב, בסופו של דבר, אותם חברי כנסת חושבים גם רציונלית, ומבינים שעם הכוח האלקטורלי שלהם, הם לא יכולים לנהל את העולם. עם כל הכבוד, ליברמן עם 5 מנדטים, לא יכול לנהל מדינה. ליברמן גם עם 40 לא יכול לנהל מדינה, אבל זה סיפור אחר. אמרת, דבקים, דבקים, דבקים. איך אומרים? ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. אנחנו נצא להפסקה קלה, ומיד נשוב כאן לאולפן בקריית אתא. איזה כיף לעשות לעיר שלי קצת לובי. מה יש? הפסקה. תגיד הסוף. חזרנו, חברים יקרים, כאן לאולפן בקריית אתא, האולפן הפתוח. אתה יודע, דרור, מה טוב לי? טוב לי תמיד, אני תמיד טוב לי, אבל אתה יודע מה עוד יותר טוב לי? שאני יוצא מהבית, פותח את הדלת, איך שאני סוגר, פותח את הרכב, אני בדיוק דקה ו-40 כאן באולפן. אתה יודע מה? בוא נגזים עם פקקים 2 דקות. והשבוע, כשהיה את הסגר, שעליתי לתוכנית הסיפור המרכזי בערוץ 20, עליתי לתוכנית בבוקר. וביום של הסגר, שבחמש נכנס, איזה 5, אתה יודע, כל הכבישים היו מלאים, הם מלאים עד עכשיו, אבל בסדר.
3.25 שעות נסיעה לירושלים בירתנו. אתה יודע מה זה 3.25 שעות? אתה יורד מהרכב, אתה אומר, איפה האולפן בקריית אתא? אז תודה לכם, ערוץ 20, שהולך, אתה יודע, למקומות, קוראים לזה פריפריה, אבל שוב, אתה יודע, אני מסתכל היום על העיר שלי, באמת נהנה ומבסוט מכל רגע ממה שקורה כאן, אבל עדיין מסתכלים על זה, אתה יודע, זה לא תל אביב, זה לא ירושלים, ולבנות אולפן בעיר, היא לא קטנה, היא לא עיר קטנה, אבל בקריות לבנות אולפן של ערוץ טלוויזיה, זה באמת משהו שהוא שפו, באמת שפו לערוץ 20, אני יודע שאני מחמיא לנו לערוץ, אבל אתה יודע, אני מכיר גם את הדיונים סביב, זה אפילו לא הייתה שאלה, בוודאי שבונים אולפן, זה גם לא קשור אגב אליי, מדברים עליי, אנחנו בכל מקרה תוכנן פה לבנות אולפן בגזרת חיפה, אז מאחר שאני פה ותוכנית הבוקר, אז התקנו את זה לקריית אתא, אין פה, זה לא העניין של העיר שלי דווקא. אבל הרעיון הזה של להקים אולפן באזורים האלה, ולבוא ולהביא יותר ולקרב לכאן יותר אנשים כאן מהאזור. מחר אגב יגיע לכאן לאולפן בבוקר, אמור להגיע חבר הכנסת קלנר, כי הוא גר בחיפה, ותראה איזה יופי בשבילו 10 דקות, והוא כאן באולפן. אז זה באמת דבר שהוא נחמד לי לומר אותו הבוקר הזה. מעולה, אתה קודם כל אתה לומד להעריך את המרחק ואת כמה זה, אתה יודע, אתה מסתכל עכשיו רגע על עצמך ודיברת, אבל אני בטוח שיש המון צופים שמזדהים איתך, כאלה שאין להם מקומות תעסוקה וצריכים לנסוע כל יום שעה הלוך, שעה חזור, אם לא יותר. יש לנו גם לפעמים בעיה של פקקים, תחבורה ציבורית וכל הדברים האלה. אז באמת, אני צריך להגיד שפו לערוץ 20 על כך שהוא בחר להקים אולפן שלא באזורים הרגילים שמקימים אולפנים. אבל אתה יודע, כמו כל דבר חדש, גם פה יש, אתה יודע, את חבלי הלידה האלה, שקצת יש לנו פה ושם תקלות קטנות שאנחנו פותרים אותם תמיד תוך כדי תנועה. הסבלנות, אנחנו מיום ליום רק משתדרגים. אז אחרי ירושלים שאני הכי אוהב, וקריית אתא גם כן הבאה בתור, זו העיר שלי, אתה יודע מה אני מאוד מאוד אוהב? את השומרון. אין כמו השומרון. אין כמו השומרון. ונגיד בוקר טוב ליוסי דגן, יושב ראש המועצה האזורית שומרון. בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. ותתחדשו. איזה נוף... תודה רבה. איזה נוף אתה רואה על הבוקר, תספר לי, כי אני עם הנופים שאני מכיר בשומרון, לא משנה לאיפה אתה מסתכל, לאיזה כיוון, הכל יפה. האמת, אני מדבר איתכם כרגע מהחצר של הבית שלי, בשבי שומרון, ואני רואה מולי את הער הירוק, את שומרון העתיקה, בירת מלכות ישראל, עם החומות של הכניסה לעיר וה... עצים המריבים, לכן אגב היישוב נקרא שבי שומרון, כי שבנו לשומרון, לשומרון בירת מלכות ישראל, ולידו הער של חומש. אני עכשיו עומד, מדבר איתכם ומסתכל, והלב נצפת, אני רואה את הריסות של היישוב, אתה רואה הער כולו מלא עצים, המגדל המים המפורסם, הכתום של חומש שם למעלה, ורק הבתים אינם מחכים לנו. זה מה שאני רואה כרגע מהבית. כן. זה מה שאתה רואה מהבית, ותגיד לי, כשאתה מסתכל שמאלה, ימינה, או צפון, הנגב, הים, כל מה שאתה רוצה, אתה רואה בנייה בשנים האחרונות? בוא נדבר, נשים את הדברים על השולחן, בנייה כמו שאתה רוצה לראות ביהודה ושומרון, תחת ממשלת הימין? Yeah, שאלה איך מסתכלים על זה. קודם כל, ברוך השם, יש בנייה, יש לא מעט בנייה, וזה חצי הקוסמל. מה זה לא מעט? בוא נדבר במספרים. יש כרגע למעלה מ-2,000 יחידות דיור בתהליכים שונים של בנייה. ברחוב שלי יש 5,000, אתה מדבר איתי על 2,000, זה בדיחה, יוסי, נו בוא. בוא, בדיחה, אם היית אומר לי 250,000, הייתי אומר, בסדר. השומרון זה המקום הכי גדול שיש בארץ. המקום הכי גדול, אנחנו לא חולקים על זה. והמקום הכי אסטרטגי. להגיד 2,000 יחידות דיור, זה בדיוק כמו שלהגיד שעכשיו בדקתי אם יש לי אוויר בגלגל ברכב, שאני לא צריך גם לבדוק. זה בערך העניין הזה. בוא נעשה את הדברים השולחן, אומרים 2,000, אין בנייה בשומרון. אתה צודק לגמרי בחלק של חצי הכוס הריקה, כי באמת, כמו שאתה אומר בצדק, וזה מה שמצד אחד אני צריך לסמוך על מה שיש, אבל הפוטנציאל של השומרון לבנייה, ואגב, כך, לא רק אידיאולוגית, לא רק ביטחונית, גם להורדת מחירי הדיור במרכז הארץ, כי לשומרון באים מהמרכז, הפוטנציאל הוא אדיר. עכשיו תראו מה זה, השומרון, המועצה הזאת שומרון היא הרשות הכי גדלה במדינת ישראל. אנחנו כל שנה בין 7-9% מול ממוצע ארצי של 1.92% של מדינת ישראל. כלומר, הגידול הוא עצום ברוך, הגדילה היא עצומה ברוך השם. אבל כשאנחנו מסתכלים על המחירים, המחירים עולים פי 2-3 ב-5-6 שנים. וזה מראה כמה שהביקוש ענק אל מול ההיצע. כלומר, אם אנחנו היינו בונים בשומרון, כפי שהפוטנציאל, יש פה ביהודה ושומרון יש כמעט 5 מיליון דונם ריקים. אם אנחנו היינו בונים פה, כפי שיש מקום וכפי שיש מצוקת דיור במדינת ישראל, מחירי הדיור היו יורדים, והיינו יכולים להיות לא 500,000 ישראלים, אזרחי ישראל ביהודה ושומרון, להיות כבר 800,000, להיות מיליון
ולכן אמרתי, חצי הקוס המלאה, שבונים הרבה ברוך השם, חצי הקוס הריקה, וכאן הביקורת שלי על הממשלה, שאפשר לבנות הרבה יותר. אני חושב שבארבע שנים של ממשל טראמפ, היו ממשלת ישראל הרבה הישגים, אבל גם היו, אבל ברמה האסטרטגית, בלהפוך את הקערה, ולהגיע לתנופת בנייה אדירה ביהודה ושומרון, להקמת יישובים חדשים, פה הממשלה הלאומית פספסה, וזה באמת פספוס. אני חושב שעדיין אפשר לתקן. גם אצל ביידן יהיה יותר מסובך, אבל הכדור נמצא בירושלים, עם כל הכבוד, הוא לא בוושינגטון, ואני חושב שאזרחי ישראל מצפים מממשלת ישראל לשנות את הכיוון. ויהודה ושומרון, האדמה כאן, האזור כאן, שהוא מצד אחד כל כך קרוב למה שמכונה מרכז הארץ, אנחנו מרכז הארץ במפה, אבל כל כך קרוב למרכזי התעסוקה, מרכזי האוכלוסייה, יכול גם, הממשלה יכולה לעשות גם עשייה ציונית גדולה ולבנות את לב ארץ ישראל, את ארץ התנ"ך, את יהודה ושומרון, וגם גם לחזק את ביטחון המדינה, כי מה שימנע מדינת טרור מעל הערי המרכז, זה כולם יודעים שזו תנופה של התיישבות כי המסות קובעות, וגם יוריד את מחירי הדיור במדינת ישראל, כי לכאן אנשים באים מהמרכז, ולכן יש כאן באמת פספוס גדול מאוד, ואפשר, כי יש שטח, אפשר לבנות, יש ביקוש, רק צריך לחזק את היישוב. בעידן ביידן אנחנו נבנה? אנחנו... לא, זה מצחיק שאנחנו צריכים את האישור שלו, כי אתה יודע שאני מצחצח שיניים בבוקר, אני לא מתקשר לראות מי נמצא בבית הלבן. אבל כשאתה רוצה לפתוח דלת בשומרון, אתה מסתכל מי בבית הלבן, למה? כי אנחנו מטומטמים. כשאני רוצה לפתוח בשומרון, אני מסתכל על רחוב בלפור, אני מסתכל על רחוב קפלן, משרד ראש הממשלה, אני אף פעם לא מסתכל על וושינגטון. זה המפלגה שלך, על מה אתה מדבר? תגיד לי, אתה ליכוד, לא אני. אני חושב שממשלת ישראל יכולה לבנות... תראה מה יעשו לי על זה שאמרתי לא אני, כן, אבל יאללה, תקדם. כן. שמה? לא, בסדר, רק אני נותן, הכל בסדר. יוסי, בוקר טוב. אני רוצה לשאול שאלה, אפרופו ליכוד והכוח בליכוד. אחד המכשולים הגדולים לבנייה, ובכלל כל ההתנהלות היומיומית ביהודה ושומרון, מעבר לקו הירוק, זה המינהל האזרחי. למה אתם לא יוצאים באיזשהו מסע לחצים, או איזשהו להתחיל דרך כדי פשוט לבטל את הגוף המיותר הזה, שרק מפריע, גובה המון המון כסף, ולדעתי גם גובה הרבה חיי אדם? למה אתם לא עושים שום דבר בנידון לטפל בתקלה הזאת? כי זה אחת התקלות השורשיות העמוקות שקיימת במכשולים שיש ביהודה ושומרון. אני לא חושב שזו התקלה השורשית. אני חושב שהתקלה השורשית היא שממשלת ישראל לא הכילה את הריבונות, ופחדה מה יגיד טראמפ, וזה היה פספוס היסטורי, כי תראו, כשאני באתי לראש הממשלה, אני חייב לומר לשבחו, ואני באתי אליו בחששות שלא יהיו יישובים מבודדים, ואמרתי לו, אתה לא יכול להודיע על מדינה, להסכים למדינת טרור, טראמפ יכול להגיד את זה, ממשלת ישראל לא יכולה להגיד את זה, וראש הממשלה לא אמר מדינה פלסטינית, וראש הממשלה קיבל את מה שראשי המועצות, הייתי עם עוד כמה ראשי המועצות שם בוושינגטון, וקיבל את העמדה שלה, ואני אומר את זה לזכותו, צריך להגיד גם את השבח, והוא עמד על זה, הוא עמד על זה. מאוחר יותר כשג'ארד קושנר ואנשים אחרים שם החליטו שזה מן המפורסמות, החליטו שלא צריך כרגע לעשות את הריבונות. הוא היה צריך להגיד להם, רבותיי, אני הגעתי לפה לוושינגטון, אני ראש ממשלת ישראל, אני אורח שלכם, אבל אני מחליט, ואני מחליט לפי האינטרסים שלי, ובגלל החשש הקמאי הזה של מה יגידו האמריקאים, מה יגידו האמריקאים, תפספסה הזדמנות גדולה מאוד, ואנחנו נצטרך להחיל ריבונות, ויהיה הרבה יותר קשה לעשות את זה, והוא יצטרך לעשות את זה. אבל באותה רגע היה צריך להגיד את הדבר הזה, כי לצערנו, בעוד חודש, לצערנו, באמת לצערנו, אני הייתי פעיל שלו בשתי מערכות הבחירות, לכן אני אומר לצערנו, אבל טראמפ לא יהיה נשיא ארצות הברית, אבל אם ראש הממשלה היה עומד מולו ומתעקש שצריך להחיל ריבונות, הייתה מוכלת ריבונות, והבעיה המרכזית היא שלא הוחלה הריבונות. הבעיה השנייה היא שזה נובע מאותו חודש, אותו חשש בלתי מוסבר מהממשל בארצות הברית, שאין תקופת בנייה כאן. יוסי, כבר 54 שנה אין ריבונות. זו בעיה אחרת, בוא נשים אותה בצד. אבל כל עוד אין ריבונות, המינהל האזרחי מאוד מאוד מפריע ותוקע המון פעמים מקלות בגלגלים. תסביר לי למה אתם, כראשי מועצות יש, כל הגופים שיש להם כוח פוליטי, למה אתם לא עושים שום דבר כדי לטפל בבעיה הזאת? אני חושב ששוב, אני עובד מצוין עם המינהל האזרחי. יש לי לא מעט ביקורת על דברים, לפעמים ויכוחים משפטיים איתם, כידוע. מה צריך אותו? בוא נשאל אחרת, למה צריך אותו? למה צריך עוד גוף בירוקרטי? אני מסביר, כידוע, אני לא חוסך את לשוני גם מכל גורם שצריך גם מול המינהל האזרחי. אבל לבוא להגיד שהבעיה המינהל האזרחי, אני חושב שזו טעות. הבעיה היא שאין ריבונות, הבעיה היא שאין תנופת בנייה. כל הדברים האחרים הם תוצאה של כך. ברור שאני עכשיו יכול לתת הרצאה של חצי שעה על ויכוחים עם הדרג המשפטי. אבל זה לא האישיו. אנחנו צריכים להסתכל לירושלים, להסתכל לממשלת ישראל, להסתכל לראש הממשלה. כי אמרת, אני חבר ליכוד, אני מצביע, אני, ודאי, אבל צריך להסתכל ולהגיד את הדברים.
מבנים, כי הממשלה לא מספיק מתעדפת את יהודה ושומרון. כלומר, נכון, יש בנייה, אני כל פעם כשאני מעלה לפייסבוק שיש מאולם פייס חדש או גן ילדים או בית ספר או שכונה חדשה, אז אנשים קוראים לי, נו, אז מה אתה מקטר? אתה רואה שיש בנייה, אבל אם ודאי שיש בנייה, אבל הפוטנציאל... אז אתה יודע, אז יוסי, אפרופו הנושא הזה של בנייה והכל, המאבק באמת שלך על טל מנשה חשוב מאוד, אני עוקב אחר כל הדברים, אבל תגיד לי, מה, אנחנו באמת צריכים לבנות, אני מדבר על הרצח המטורף הזה של אסתר, ואתה גם הגעת, אולי אפילו מילה שלך על זה, הגעת לדווח למשפחה, זה פשוט נוראי, אתה יודע, הנושא הזה, אז אולי קודם כל מילה על זה, ואז אני אעבור באמת על מה שרציתי לשאול אותך על טל מנשה. קודם כל אני חייב לומר שאני התוודעתי לעומק בשבוע האחרון למשפחה אצילית, משפחה מיוחדת מאוד, מלאת אור, משפחת אורגן, שגם בנימין, גם ששת הילדים, אתה מסתכל עליהם ואתה מבין איזו עבדה גדולה, איך עם ישראל, איך העולם איבד אור כמו אסתר השם יקום דמה. משפחה שרק מחפשת להוסיף אור, להוסיף טוב בעולם, להוסיף בנייה של ארץ ישראל. ואני עומד, אני חושב שכל עם ישראל עומד ומלא התפעלות, ובאותה מידה גם מלא כאב על האסון הזה, על הרצח הזה, על הרצח הברברי הזה. אני אומר לך, אני ותיק לשמחתי, אני זכיתי לפעול בשומרון הרבה, ראיתי ימים טובים, ראיתי ימים של בנייה, של דברים חדשים, ראיתי ימים קשים, כולל של פיגועים. אני חושב שמאז הרצח המזעזע של חמש עבדי משפחת פוגל, אני לא זוכר בשומרון רצח מזעזע וברברי כזה. אתה מסתכל ואתה אומר, זה די קליר, זה די ברור. יש פה אנשים שבחרו במוות, אנחנו צריכים לבחור בחיים, ופה אני מצטרף לאמירה של בנימין ושל משפחת פוגל, נוסיף אור. אתה גם קורא, יוסי, כל הזמן ובצדק, לבנות בכל מקום שרוצחים ומנסים לעשות שם פיגועים, ולהכפיל ולהכפיל ולהכפיל. ואז מסתכלים בצד, אני אומר את זה בצער, מסתכלים המחבלים האלה, שאתה יודע, אני האמת לא בטוח שבכלל מעניין אותם אם אתה מכפיל או לא מכפיל, הם באים לרצוח, גם אם תכפיל וגם אם תרבע, ומה, לא משנה מה, הם באים לרצוח יהודים, זה טבוע בדמם, לא יעזור שום דבר, אתה יודע, כל המילים היפות, אבל עדיין, אתה יודע, אנחנו אומרים להכפיל, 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 ואני מנסה להיזכר עכשיו, מה הכפלנו מאז שאמרנו להכפיל? שום דבר. אני רוצה להגיד על זה שני דברים חשובים, כי זו שאלה, אני חושב שהיא מאוד מאוד עקרונית. קודם כל, אני אגיד בצורה ברורה, לבנות בארץ ישראל לא צריכים תירוצים. צריך לקנות, כי זו הארץ שלנו, זו המולדת שלנו. חייבים, לא צריך חייבים. זו חובתנו, וזה הזכות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בתקופה הזו, בדור הזה, לבנות את לב ארץ ישראל, ואנחנו צריכים להתייחס לזה בהתאם. בזמן שיש רצח שבו, איך אמר לי שאחרי הרצח של הנקין ישב איתי הרב בן ישי, שהוא אביה של רותי פוגל, השם יקום דמה, שנרצחה עם בעלה הרב אירות ושלושת הילדים שלהם באיתמר. אבל טרור באנגלית זה אימה. מטרת הטרור זה להפחיד אותנו כדי שנברח מכאן. ולכן יש שתי דברים, וזה שתי דרישות שהן משלימות. אנחנו קודם כל דורשים מהממשלה להנחות את צה"ל, לצאת לפעילות התקפית, פעולות תגמול כנגד הרשות הפלסטינית, להתייחס, כמו שצריך להתייחס לרשות שהיא זאת שמביאה, מסיתה ומממנת הכי גדולה של הטרור כאן באזור. וזו הבקשה, הדרישה הצבאית, להחזיר את ההרתעה סוף סוף לחיילי צה"ל, להפסיק עם אפקט אליאור עזריה, נגיד נקרא לזה ככה, להחזיר את ההרתעה כמו כל צבא נורמלי. יוסי, רק שאלה אחרונה, כי אנחנו צריכים תכף לסיים. כמה יהודים יש היום מעבר לקו הירוק? לא יודע, קו ירוק, בארץ ישראל, 450 אלף יהודים יש ביהודה ושומרון. יהודה ושומרון, מזרח וצפון ירושלים, רמת הגולן, קרוב ל-900 אלף. אני רוצה ברשותכם להשלים את המשפט. אני רוצה להשלים את המשפט, כי שאלתם שאלות התשובה, ירבו בעזרת השם, בעזרת כולכם, בעזרת כולנו. אני רוצה להשלים את מה שאמרתם, כי זה חשוב. כשרוצחים יהודי ובאים להפחיד אותנו שנברח מכאן, צריך לבנות כפל כפליים. ולכן הדרישה היא לא בגלל שרצחו יהודי, אבל כשהיה רצח, אני אגיד ככה, אם כשהיה את הרצח הנורא בחוות גלעד של הרב עזיאל, או עכשיו של אסתר אורגן ליד טל מנשה, וחילקו כנפה בג'נין ובשכם, ברגע שהממשלת ישראל החליטה להכיר בחוות גלעד כיישוב תוך 30 יום, ואם ממשלת ישראל תענה לדרישת המשפחה והעיקרה הזו ותחליט להכפיל את טל מנשה, יפסיקו לחלק נפה, כי הם יבינו שעם ישראל לא רק נשבר, אלא שעם ישראל כאן כדי לנצח. וזה המסר שמפאי העבירה כשהייתה מקימה את הקיבוצים, את מעלה החמישה ואת משמר השבעה המושבים, כל מקום שהיה פיגוע, שהיה רצח, הקימו יישובים. זה מה שממשלת הימין צריכה לעשות. כמובן שהדבר המרכזי הוא לרסק את הטרור, להחזיר את ההרתעה לצה"ל. כמובן שאנחנו בונים כי זו ארצנו בלי קשר לשום דבר, אבל בזמן כזה שירד חושך, אנחנו צריכים להוסיף אור, וזו הבקשה מממשלת ישראל. טוב, יוסי דגן, תודה רבה לך שהיית איתנו הבוקר הזה. תמשיך להיאבק שם למען ארץ ישראל. כמו שאמרת, תודה רבה, ואני חושב שצריך
לנצל גם לנצל את הבמה ולהודות לך בועז ולכל גם להודות לכם גם לצוות של ערוץ 20 וגם ל-0404. אני יכול להגיד מהזווית שלי שאני רואה את הדברים מהשולחן שאני יושב לידו, אתם עושים עבודת קודש בשביל ארץ ישראל ועם ישראל, וגם צריך לדעת להגיד תודה. יוסי, תהיה אופטימי. על זה אל תוציא חשבונית. טוב, בואו, תודה, תודה רבה יוסי דגן. רגע לפני הפסקה אני חייב מילה, שאלת את יוסי דרור, דבר באמת מעניין, המספרים שיש בשומרון. וזה, אתה יודע, רק בשומרון, ביהודה ושומרון יש 450 אלף יהודים, מספרים מדויקים, ושמעת, עם ירושלים והכל, מעל 900 אלף, אנחנו מדברים על מיליון. עכשיו, אתה רוצה משהו ככה לפני הפסקה? כן, אני רוצה קודם כל... לא, רגע, עזב רגע. משהו יפה לפני הפסקה להגיד לך. כן. כמה מכשירים יש לוועדת המדרוג באזור הזה, אתה יודע? שום דבר. אפס. אפס. הם מודדים רייטינג, אתה מבין? איך הם מודדים? כמו שאני עכשיו אגיד לך מה יהיה מחר בבוקר בחיזוי, שאני לא מבין בזה שום דבר. אז אנחנו נצא חברים להפסקה קלה, ומיד, מיד, נשוב. נהיה כאן באולפן הפתוח בערוץ 20. בקשה לי לכם באולפן, בערוץ 20 היקר. תנו לי להגיש עוד, עוד. אתם לא מבינים את התגובות, אנשים מבסוטים ומרוצים, אבל בוועדת המדרוג אומרים שלא רואים אותנו, דרור, אתה מבין? אין להם מכשירים בכלל ביהודה ושומרון. בירושלים, לפי מה שהבנתי, כנראה מכשיר אחד, יש להם 700 בכל המדינה, הרוב תקועים בתל אביב. ככה הם בודקים רייטינג היום בישראל. איזה בלוף, איזו רמאות. אני לא אשכח בחיים, בחיים אני לא אשכח איך ככה הלכנו לבדוק אחורה, הלכנו לבדוק אחורה מה הרייטינג שנתנו לנו שבוע לפני, אתה יודע, שבוע לפני נתנו לנו רייטינג, ופתאום אני ככה שם לב שבראש השנה, ב-10 בבוקר, אני לא אשכח את זה כל חיי, ב-10 בבוקר, בראש השנה, נתנו לנו איזה 0.4 משהו במדרוג. ואני אומר לעצמי, אני אומר לחבר'ה בערוץ 20, אבל חבר'ה, בשעה הזאת שהם נתנו לנו את הדירוג הזה של כמה אלפי צופים, שנמשך מ-10 בבוקר עד איזה 2 בצהריים, אתה יודע, עוד, קצת עלייה, קצת ירידה, רצף של צופים, כל השעות האלה, ואז אני אומר להם בערוץ, אבל רגע, אנחנו בראש השנה, בשעה הזאת שהם נתנו לנו, היינו בבית הכנסת, תקענו בשופר, אנחנו לא פתוחים בראש השנה, אין כלום חוץ משקופית שנחזור אחרי החג. אין, ערוץ 20 לא משדר, איך נתנו לנו רייטינג, הבלופרים האלה. אתה מבין, עכשיו, מה התירוץ שלהם היה? שיש כאלה שבטעות לוחצים בשלט. עכשיו תסביר לי, תביא שלט, תסביר לי, איך אתה לוחץ בטעות 2? ואפס. למטה ואיך בטעות עושים דבר כזה. הטעות היא שאתם קיימים. זאת הטעות ועדת המדרוג. מ-93, גם אז לא ידעתם למדוד, אבל... איזה בדיחה, בדיחה. כל כסף, מסחרה, חרטה, ברטה, הכל. אבל אתם תמשיכו לתת רייטינג, ואנחנו נמשיך ללוות אולפנים ולשדרג באנשים, ומני אסיה, כשיהיה כאן אחריי ב-10, איזה תענוג, ומצטרפים אלינו כל הזמן אנשים חדשים. למה? כי עם ישראל רוצה את כל העם. רוצה לשמוע את מה שהוא אוהב לשמוע. מה לעשות? אנחנו לא אוהבים, ולא יודעים לעשות פייק ניוז, זה לא עניין שלא אוהבים, לא יודעים. זה מה שיש. תתרגלו לכם שם בערוצי השמאל, תתרגלו. כן, דרור. צריך להסביר פעם אחת לצופים, מה זה ועדת המדרוג? הרי הם כבר מחוברים כבר עשרות שנים, כבר לא זאת אומרת, בשנות ה-90 לדעתי כבר התחילו, לכמה בתי אב מסוימים, זאת אומרת, זה לא איזה פלח... 700, על פי מה שהם מבטיחים. אם יש 700, אני לא יודע, אבל נגיד 700, אבל גם ה-700 לא כולם רואים כל יום, אתה יודע. 700, אתה יודע, שגם מתוכם, בוא נזכור, כבר 9 מיליון אזרחים, זה לא רק ה-700, זה גם לא מדגם מייצג של האוכלוסייה, שאתה אומר, תשמע, לקחתי את האחוזים של החרדים, את האחוזים של החילונים, זה ועדה שאין לה שום, זה כמו, אתה יודע, זה מזכיר לי את הסקרים שעושים לפני בחירות, אותה, אתה יודע, אתה מכיר את זה שאתה קורא, מחקר חדש גילה ש... ואז אתה נכנס לקרוא את המחקר, אני יכול לספר לך מניסיון, מחוויה אישית באמת באוניברסיטת תל אביב, בא איזה מרצה ומראה לנו, תשמע, הנה בואו תראו מחקר שהראה שנשים מרוויחות פחות מגברים. אחלה, אתה רואה את המזדעזע? ואז אני נכנס, אני קורא טיפה, אני אומר לו, אבל תסתכל, במחקר עצמו שעשו, הנשים עבדו פחות שעות מגברים, אז... ברור שהם הרוויחו פחות, זאת אומרת, אם הן עובדות אותו דבר, אז אתה צודק, אבל הן עובדות פחות, אתה יודע, ולא מציינים את הדברים האלה, וזה פרטים מאוד מאוד חשובים, לכן כשרואים מחקרים... עשינו כבר לוועדת המדרוג יותר רייטינג מה שיש להם, דיברנו עליהם. טוב, רק לפני שנפנה לקובי פינקלר, פרשננו הצבאי, אליסה קסרי, שכותבת לנו, כיף לראות בבוקר את האולפן הפתוח, כיף לפתוח את הבוקר עם ערוץ 20 במקום לפנות לערוצי השמאל, יום טוב, בשורות משמחות.
רק בשורות מסמכות, אליזה יקרה, וראיתי עוד המון תגובות, אנחנו נקרא אותם. ממחר אני מבטיח גם לפתח את הפייסבוק לכל מי שכותב למה לא פתחנו התארגנויות, מתארגנים, התארגנו, אתם יודעים. אנחנו מחר נפתח גם את הפייסבוק, כי יש לנו גם צופים מניו זילנד ומאוסטרליה ומקנדה, אנחנו רואים אותם כל יום בתגובות מכל רחבי העולם. קובי פינקלר, בוקר טוב. בוקר מצוין, בוקר מצוין, בוקר נפלא. נפלא, רק שיהיה לנו נפלא כל החיים, תמיד נפלא להיות בארץ ישראל, רבים מקנים בנו. תשמע, רציתי לשאול אותך, אתה יודע, בוקר נפלא גם אולי בצהל, או בוודאי לכל מיני קצינים בכירים. כן, בוקר נפלא לצהל, דיברנו אתמול על הראייה והמחשבה של כוכבי, ובאמת אתה יכול לראות המינויים האחרונים שלו מאמש, כולם מינויים שסגני מפקדי אוגדות. והוא בוחר בקפידה את אותם אנשים שבאמת הראו את העוז ואת הנחישות ואת המחשבה היצירתית ואת הגבורה. אחד מהם למשל, לא בטוח שכל הצופים שלנו הבוקר יהודים, הוא דוד שפירא. עד במקבר הוא היה מפקד חטיבת שריון, מפקד חטיבת עציון כמובן, ואמש הוא מעולה לתפקיד סגן מפקד אוגדת עזה. עד כאן כביכול לרשימה של 10-12 אנשים, כולם טובים, כולם רואים, אבל כשבדקתי אחד לאחד האנשים הללו, כל אחד מהם עשה מעשה גבורה. הנה למשל דוד שפירא. בליל ראש חודש אדר, כאשר מחבל נכנס לתוך ישיבת מרכז הרב לצעירים, טובח שמה בשמונה בחורים צעירים, כל חטאם ופשעם שהם למדו תורה בשעת 6-7 אחר הצהריים, והוא, בית שלו ממול, היה בכלל בחופשה. נוטל את הנשק שלו, אומר לאשתו להתראות בחצי שנייה, חותר למגע, נכנס לתוך הישיבה, הוא לא יודע כמה מחבלים נמצאים שם, כי כולם עמדו מבחוץ, המשטרה והכוחות כולם חיכו לנס שיושיע אותם. הוא עוזר עוז, לוקח את הנשק האמור, נכנס לתוך המתחם, חותר למגע, הורג ומחסל את המחבל הזה, וסופו של דבר חוזר בצניעות לעבודה השגרתית שלו. אבל כדרכו של כוכבי, הוא מסתכל על כל האנשים הללו וכל האלפים של הקצינים המשובחים והטובים, ותוכה בוחר בקפידה את המטכ"ל הבא, ולהיות סגן מפקד אוגדת עזה זו אמירה. זה לא עוד סגן מפקד אוגדה, כי יש כאלה טובים ומשובחים, אבל בעזה עם כל המורכבות שלה, והנה רק אתמול בלילה, בועז, בלי שדיברנו עליו כמעט שום דבר, על האירוע, 12:30 בלילה משגרים המחבלים רקטה לכיוון ישראל, נכון שהיא נוחתת בשטח עזה, נכון שלא הופעלה מערכת כיפת ברזל, אבל מה שלא נכון, שכן בהחלט הופעלה מערכת התרעת צבע אדום, והרבה ילדים קטנים, 12:30 בלילה שצריכים לנום את שנת הלילה שלהם, מתעוררים עם הצבע האדום, רוץ על המקלטים, רוץ על החדר המוגן, אז זה פעימת חיים. אז אני מקשר בין שני הדברים הללו, כי הם, לא, כי הם בהחלט קשורים אחד בשני, והם לא בכדי נתפחים אחד רק בשני. רק שלא צהל מקבל החלטות מה לעשות בעזה מול הטרור, צריך לומר את זה, כי קובי, מי כמוך יודע ואתה מכיר את אלופי הצבא האישית ואת הרמטכ"ל, אתה מכיר את כולם טוב היטב, אתה מסקר שנים רבות את צהל, מכיר את כל החדרים הנסתרים, ואפילו באסתרה שבתוך האסתרה, אתה יודע, להבדיל, אבל אתה מכיר באמת את הכל, ואתה יודע, צהל יכול בזמן קצר לטפל בכל הבעיה הזאת, אתה יודע, קצת יותר טוב, קצת פחות טוב, אבל לפחות לצמצם אותה משמעותית, אבל זה לא הוא מחליט. כל מילה שאתה אומר זה נכונה, גם בקבע המדינאים הם לא מחליטים, אחד חושב ככה, אחד חושב ככה, ולכן החיילים עושים את העבודה המיטבית שלהם, ובאמת, דיברתי איתך אתמול, לא נחזור לשום דבר על אותם תצפיציות, אני חייב פעם אחת לקחת את כל עובדי ערוץ 20, את כל מי שנמצא במרחב הזה, לקחת אותם למוצב שבו יושבות התצפיתניות ולהבין עד כמה עבודתם חשובה, ואז הם יוכלו גם להעביר את המסר הזה הלאה. דיברת אתמול על להדיר ולהגדיל, וזה אחד מהדברים שאנחנו צריכים להגדיל לעם ישראל, להביא בצילומים. עשינו את זה לפני כמה חודשים עם מצלמה של ערוץ 20 בתוך החדר שלהם, זה פשוט דבר נפלא. רק תעשה את זה ב-4 בוקר, כי אם תיקח את כולם לא יהיה מי שישדר, אתה יודע, אבל זה בסדר. אנחנו נעשה את זה בסבבים, בסבבים. קובי, בוקר טוב. קובי, בוקר טוב. קודם כל יישר כוח לאביב כוכבי שממנה קצינים שכאלה. כל הכבוד, אנחנו צריכים כאלה שיהיו במטכ"ל, ולא כאלה שחוששים ונרתעים מהאויב. מה אביב כוכבי משנה לעומת קודמיו? זאת אומרת, המינויים האלה, מינויים מבורכים, אני מבין ממך, אני לא מכיר אותם, אתה מכיר, אז אני סומך עליך. אבל האם יש איזשהו שינוי בשטח, למשל, בהוראות פתיחה באש? תראה,
זה סיפור שכל הזמן עולה. ושוב, אני יכול להביא לך את הצד של החיילים, של הלוחמים, של המפקדים. הוראות פתיחה באש מאוד מאוד ברורות, אבל לא כולם מבינים אותם לעומקם. כי יש גם דברים, בשביל זה קיימים עורכי דין שמרוויחים הרבה כסף, והרבה יועצי מה שמרוויחים הרבה כסף. למה? כי הדברים הם קצת מעורפלים. למשל, זאת הבעיה, מאוד... שהם מעורפלים. הם, נכון, הם מעורפלים בגלל העובדה שלא תמיד יודעים לנגח על כל דבר ולנצח על כל דבר ודבר, האם זאת הנקודה. באופן כללי, הוראות הפתיחה באש הגיוניות, סבירות, במעבר לכל דבר אחר. אני אענה לך מיד על כוכבי. לכן, לא תמיד אתה אבל רואה בקצה בקצה את אותו חייל בין ה-18-19 שיודע לפעול, או לא העז לפעול, לא מתוך שיקולים של בית משפט ולא מתוך שיקולים דברים אחרים, אלא באמת מתוך ככה של העובדה שהוא נבעל. מה לעשות, הוא התאמן במשך חצי שנה להכשיר חייל בגולני, לוקח שנה וחודשיים, 14 חודשים. אבל זה הכל על גבעות ועל תרשים ועבודה מאוד סיזיפית וקשה ומסלולים וכדומה. בפעם הראשונה בחייו, שהוא נתקל באחת במחבל שקם עליו ופותח עליו באש, לא כולם מסוגלים להגיב. מה לעשות, זה חלק מחיילים, לכן גם הרמטכ"ל הדיח, אישית הוא הדיח, את הלוחם הזה של גצר גולני. נכון שהוא כמה חודשים הוא יחזור, אבל יטפלו בו, גם טיפול פסיכולוגי, גם לימוד, גם מערכתי. עכשיו בתשובה לשאלתך, השינוי של כוכבי היה בדבר אחד מרכזי, הוא הבין מעשה שני דברים. הוא כבר מראשית דרכו, כאשר פגשת אותו כראש אמן באחד הבסיסים של אגף המודיעין של צה"ל, מה שמכונה 8200, אבל לא ניכנס לפרטים יותר, כי גם ל-8200 יש תתי דברים. הוא סיפר לי אז דבר אחד מדהים, וחשוב שגם הצופים שלנו יבינו את זה למשל. מה שעשו לפני 20 שנה, 400 סוכני מוסד, שישבו בכל מיני מקומות ברחבי העולם, עם העיתונים, וישבים על הספסל ועוקבים אחרי מישהו, עושה היום יחידת 8200, במשך שעה אחת, מה שעשו במשך 20 שנה, 400 סוכני מוסד, אני חוזר שוב על המספר, עושים היום, במשך שעה אחת, כל המחשבים וכל החיילים וכל הלוחמים הללו של צה"ל. והוא הבין את הנושא הזה של הטכנולוגיה, ולכן הוא מטמיע אותה בתוך הצבא, מהצד האחד, להשתמש כמה שיותר, כי זה חוסך בחיי אדם, זה חוסך בכסף, ובראש ובראשונה זה חוסך גם בחיילים ובכוחות. אז כל ההטמעה שלו, של כל הלוחמה וכל הקצה המבצעי וכל מה שקשור בכך, זה נקודה מרכזית אחת, אבל בצד השני זה לדרוש את כל הנושא של המבצעיות. הוא עמד על כך שכל חייל יתאמן כמה שיותר ויותר ויותר ויותר. למשל, דוגמה, אתן לך מהחיים שאף אחד לא יודע אותם. בסיס ההדרכה הגדול של צה"ל, שהוקם באזור הנגב, במרחב הנגב, בסיס שמשרתים בו עשרות אלפי חיילים, לא אלפי חיילים, אלא עשרות אלפי חיילים. שם, בזבזו הרבה זמן, שליש מהתקופה של ההכשרה שלהם, הייתה עבודות מטבח. בועז, אני, אתה, עבדנו בעבודות מטבח, חסה מטבח, שעטפנו כלים, מרקנו את הסירים. למה? כדי לרצות את הרסר. אמר מה פתאום, אני רוצה את החיילים האלו שינצלו את מלוא הזמן שלהם, את 24-7, או כמובן בלי שבתות ולילות, אבל באופן כללי, יש גם לילות כמובן. אמר לי, אמיר, חברה חיצונית. חברה חיצונית שתעבוד במטבח, תביא קייטרינג, והחיילים הללו את הזמן שהם היו במטבח כל יום, שעתיים וחצי בממוצע מהזה, תכפיל את זה ב4 חודשי הכשרה, כל הזמן הזה ילך לטובת הכשרה מבצעית ואיכותית. לכן זו תפיסת העולם שלו שהשתנתה. הוא גם יצא לו מזל טוב ורע, מצד אחד שיש לו 3 שרי ביטחון רק בתקופה הקצרה שלו, גם ליברמן, גם בנט וגם גנץ. מצד שני, יש לו גיבוי מלא מראש הממשלה, ונותן לו את מלוא הגיבוי, כל הבקשה וההצעה שלו, במגבלות הכוח, אבל הוא מאוד מובן ומבין אצל נתניהו, וזה יתרון. החיסרון השנה, שעת קורונה, פחות אימונים, פחות יסודות, אבל הוא לא ויתר עליהם. דיברתי אתמול עם בועז על התרגיל המטכ"לי של אתמול, זה אחת הדוגמאות נוספות. חיילים באמצע היום, מפקדים, אלוף משנה, סגן אלוף, הוא לא משנה מה, בדרך לגן הילדים שלו, מלחמה יכולה לפרוץ באחת, פתאום הוא מקבל טלפון, האם אתה יכול להתייצב עוד שעה בבסיס הזה, ואני רוצה, הבטחתי אתמול לבועז נתונים, אז למעלה מ-95% ענו שהם יכולים להגיע, ענו לטלפון, הגיבו נכונה ופעלו בצורה נכונה, יש 5% שלא נמצאים, יכול להיות שהיו באותו רגע בחיסון או משהו כזה, אבל זאת תמונת המצב.
כן, זאת תמונת המצב, קובי פינקלר, תודה רבה לך. תודה. דברים, ושנדבר רק על דברים צבאיים כאלה, על מינויים ועל התקדמויות ועל דברים טובים, בעזרת השם. תודה רבה לך. תודה, יש לנו המון תגובות בוואטסאפ שלנו כאן, שאתם רואים על המסך 054-307-0000, כל מי שולח הודעות, אנחנו מדי פעם נקריא, מחר גם התוכנית תתחיל להיות משודרת בפייסבוק באופן רציף, וכותב לנו כאן משה שלק, אני מקווה שאמרתי נכון, מבת ים, אתם 10 חולה על הערוץ, בריא על הערוץ, בריא על כולם, הכל שיהיה בבריאות טובה ורק בכיף ובשמחת חיים, ואתה יודע, טוב לראות את כל המצטרפים שיש לנו כאן על הבוקר, גם מחול, גם מהארץ, עם ישראל במיטבו. זה שכתב לך לא בוועדת המדרוג, נכון? לא דגמו אותו. לא. אוקיי. גם אם היו שמים לו מכשיר בבית, היו אומרים שהוא לא... זה לא. אצלהם זה רק בלי כוונה לוחצים על 20 בראש השנה שתוקעים בשופר. רואים שקופיות. כן, רק אז, מהטו, השלט נלחץ. אתה מבין? בום, נלחץ. מה לעשות? ככה זה עובד בוועדת החרטוט. סליחה, ועדת המדרוג, סליחה, חרטוט. טוב, אז בסדר, זה העניין הזה, וצריך לומר, רגע לפני שאנחנו כבר נצא להפסקה, אבל לפני שנצא להפסקה, נספר לכם שעוד מעט אנחנו נהיה יחד עם אלי ציפורי שלנו, שאנחנו נשמע על מה שקורה מעקבים אחר יאיר נתניהו. תקשיב, ככל שאתה הפוך בה והפוך בדקולה בה, ככל שאתה חופר בעניין, אתה מגלה כמה הסיפור הזה הזוי. אז אנחנו חברים נצא להפסקונת קלה, ומיד נחזור עם אלי ציפורי שלנו, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו, אנחנו בשעה השנייה שלנו, כבר במרוצת השעה השנייה שלנו, מיד רגע לפני שאני לאלי ציפורי, לפני שנפנה אליך אלי יקר, אני רואה משהו שרעת שבארץ כותבים, שמנדלבליט הקים בחשאי, פורום משפטני מחוץ לפרקליטות, דני תמתיקן נתניהו, אני לא מכיר את זה, אם זה נכון, לא נכון, אבל אני לא מצפה ממנדלבליט לכלום. מה, הבן אדם מוחזק בגרון. מה הוא כבר יכול לעשות? מה יעשה בן אדם שהוא ככה? מה אתם הייתם עושים לכם ככה? הייתם עושים כל מה שאומרים לכם, כי אם לא, לוחצים יותר חזק. תופסים אתכם, זה מה שמנדלבליט עושה. עכשיו, זה לא אני אמרתי, זה מנדלבליט אמר. אנחנו לא פה מפרשנים אחרת. הוא אמר, אני מוחזק בגרון, מחזיקים אותי. מחזיקים אותי, תופרים אותי. הוא אמר את זה כבר בעבר, מאיימים עליי. אני לא אחזור על המילה שהוא אמר. מה הוא אמר על שי ניצן? שהוא לא יותר טוב ממנו. לא אחזור על זה. אבל ככה הכל נראה כאן, ככה. אתם יודעים למה? כי יש את החמישה-שישה מנדטים האלה, תקשיבו טוב, שנשארים בבית ולא באים להצביע. הם מהימין, בכל הנתונים יש את זה. הם לא באים להצביע. אבל הם המקשקשים הגדולים ביותר ברשת. למה ככה, ולמה מנדלבליט ככה, ולמה הוא ככה, וזה ככה. למה? למה? כי אתם נשארים בבית, זה למה. עזבו הדגים ונבחרי הציבור שלנו וכל הסיפורים מסביב, הכל נכון. זה הכל נכון שהם פחדנים ולא זזים וחוששים לדבר. אתם רואים מה קורה במדינה הזאת, בהרבה דברים. יש מיליון דברים טובים, אבל יש גם דברים לא טובים. כי אם הכל היה לא טוב, הכל היה מצוין, אז לא היינו צריכים להיות פה בבוקר. ובכלל, אבל אנחנו כאן, כי יש דברים שטעונים שיפור. ויש גם דברים שצריך לספר עליהם את הדברים הטובים. גם בשביל זה אנחנו כאן, בעיקר הדברים הטובים. אבל צריך לומר את האמת. אלה שלא באים להצביע, חברים, אתם הבעיה המרכזית. אתם לא יכולים לבוא ולטעון, אין 61 ואין 61. אנחנו קוראים, אנחנו רואים כל הזמן את התגובות ברשת. היה לי דיון עם אחד כזה, שאני רואה אין 61, אין 61, ופעם ככה הזכרת אותו באחת התוכניות, ואז נכנסתי לפייסבוק שלו, ואני קורא בפוסטים, הוא כבר לא מצביע כמה מערכות בחירות. כולו מאמין באף אחד, אז למה אתה אומר אין 61? כי אתה לא מצביע אין 61, והוא ימני. זאת הבעיה המרכזית, בואו להצביע, תממשו את הזכות שלכם, ואגב זו חובה, חובה לשמור על ארץ ישראל, זה לא בחירות בארצות הברית, יאללה, יקחה, זה לא בחירות בשוויץ ולא באוסטריה, כאן זה בחירות על ארץ ישראל, ארץ ישראל חובתנו לשמור עליה, תבואו להצביע, לא תבואו להצביע, זה לא שלא תשפיעו, אתם לא מצביעים, אתם הורסים. אתם הורסים אם אתם לא מצביעים. אתם צריכים להבין את זה. לפני שאנחנו באים בתלונות לנבחרי הציבור, בואו נבוא בתלונות לעצמנו. לכו להצביע. אלי ציפורי, בוקר טוב וסליחה שהיבשתי אותך.
על ההתחלה. בוקר טוב. לכו לכן להצביע, כי המאבק בבחירות האלה הוא מאבק בין הדיקטטורה התקשורתית על כל, אתה יודע, מפלגותיה התקשורתיות ולמפלגות הלוויין של צער וכדומה לבין נתניהו והסיכוי לרסן את המערכת הזו. זה לב העניין. אם לא נקבל, אם נתניהו לא יקבל את הרוב של 61, לא, עבד הסיכוי בזמן הקרוב לרסן את המערכת הזו ואת מעלליה. בפירוש כך. צריך להסתכל על זה כך. לגמרי כך. כן, ואנחנו, אתה יודע, מסתכלים על המעללים האלה בנושא של... תשמע, יאיר נתניהו, זה... אתה יודע מה, אלי? אם עושים כזה סרט ומשדרים אותו בנטפליקס, אתה אומר, בסדר, בדיוני. כן, זה ממש מדהים. אתה יודע, השנה היא 2016, ספטמבר. המשטרה מזמינה בחקירה את נהגו של יאיר נתניהו, ולא ברור על מה, לא ברור על איזה חשד, היא אפילו לא מספר. זה משהו שקשור כביכול לתיק אלף, לא יצא מזה דבר כמובן. ואז היא מגלה דרך נהגו שיאיר נתניהו בילה באחת הפעמים במלון רויאל ביץ' בתל אביב. בילה, אתה יודע, אז הוא היה בין 23-24 כמדומני, ילד, פשוט ילד, נער. ואז היא עושה, בעקבות הגילוי המדהים הזה, אתה יודע שיאיר נתניהו היה במלון מסוים בתל אביב, 10 פעולות. חקירה, היא מתשאלת עובדים בבית המלון, מתשאלת מנהלת הלשכה של בית המלון, מתשאלת את הקב"ט, חוקרת שוב את הנהג, לוקחת סרטי ההבטחה, לוקח מעתיקה דיסק של השרתים בבית המלון, מפיקה צווי חיפוש דרך שופטים, הכל על מה? כדי לגלות מה עשה יאיר נתניהו במלון מסוים בתל אביב, כשאין שום חשד. ושאין שום אישור, בדיוק. נכון, אין שום אישור של היועץ המשפטי לחקור את נתניהו, לבצע חקירה נגד נתניהו, לוקחים את הבן שלו, עוקבים אחריו בצורה, אתה יודע, זה דורסנית וממש אנטי חוקית. אגב, נתניהו, יאיר נתניהו, התלונן ליועץ המשפטי לממשלה בעניין הזה, בזמנו. אבל נפנפו אותו, אמרו לו, לך לשי ניצן, נו, באמת, תערער אצל שי ניצן, אצל מי מצא לו... וזה כמו שתגיד לפרה שהחלב שלה לא טעים, נו, באמת, זה, כן. וזה מלווה את כל החקירות, הרי מה נחשף במסמך האחרון של פרקליטי נתניהו? ש-250 פעולות חקירה נעשו במשך שנה לפני האישורים הכביכול רשמיים, כי אין אישורים רשמיים של היועץ המשפטי לממשלה, אין שום תיעוד. שום, כלום. הם לא מצליחים להביא שום נייר. זה מדהים. ו-250 פעולות בוצעו, זה לא פעולות חקירה מינוריות. זה ניסיון לגייס עדי מדינה, זה צווי חיפוש, זה חקירות של עדים. אני תמיד מזכיר שפעולת החקירה הראשונה הייתה להזמין, או שמי שהזמין את עצמו, זה העיתונאי בן כספית. שטינף על נתניהו, פשוט סיפר סיפורים על מתנות מפה הדעה חדשה, לא הביא שום ראיות. סליחה, מה אתם מזמינים אותו בכלל לתת חקירה? מה זה השיתוף פעולה הזה יד ביד? לא שזה מפתיע אותנו, בוא, זה שיתוף פעולה בין עיתונאים לבין משטרה פרקליטות, ואני רוצה להזכיר שוב, זה לא משהו שהמשטרה עושה על דעת עצמה. יש פרקליטה מלווה. קוראים לה במקרה הזה ליעד בן ארי. כל הפעולות היו על דעתה ובאישורה. זאת אומרת שהיא עשתה דברים לא חוקיים, עשתה פישינג כדי לחפש את ראשו של נתניהו ואת משפחתו בכל מחיר. זה מה שקרה עם יאיר נתניהו, זה צריך להביא לכל אחד מאיתנו. יום אחד, בוקר אחד, יכול כל אחד להיות תחת עינה הפוקחת של המשטרה פרקליטות, לשלוח לו חוקרים, מעקבים, צווי חיפוש על איזה אירוע מסוים ומינורי, רק כי בעיה שהיא מחפשת אותו. מה קרה פה? זו מדינה, הפכנו למדינת משטרה פרקליטות? כן, הפכנו למדינת משטרה פרקליטות. הפכנו למדינת משטרה ופרקליטות, ומה אתה אומר על הפורום הזה של מנדלבליט? מה אתה אומר? תקשיב, זה... היו צריכים לעצור אותו על דבר כזה. אני אגיד לך, זה שאתה זוכר בו, שמי שאסר על... אסר אמיר אוחנה לקבל ייעוץ משפטי חיצוני בעתירה לבג"ץ,
עושה את זה בעצמו. אז זה א' הצביעות, ב' אתה יודע למה אני לא מתרגש? כן, זה לא מפתיע, זה לא מפתיע אותך ולא מפתיע אותי, זה מנדלבליט, חסר עמוד שדרה, נצחת, ואני רק שמח שהסיפורים עליו מתחילים לצוץ עכשיו, אבל למה עכשיו רק? אתה יודע, למה עכשיו זה צץ פתאום? אחרי שהעיתון הזה במיוחד... אלי, מה המשמעות של הפורום הזה? מה המשמעות של זה, מלבד אולי עד תקשורתי? מה המשמעות של זה? משפטית. משפטית, לדעתי, יש שני דבר... זה אין... המשמעות היחידה, לדעתי, שא', מנדלבליט עשה משהו שהוא על הגבול הלא חוקי. זאת אומרת, להוציא... הוא אומר שהוא להוציא חומרים, אבל להתייעץ לפני הגשת כתב אישום עם הפרקליטות, לא עם הפרקליטות, עם פורום שהוא... חיצוני לפרקליטות, זה משהו שלא נהוג לעשות בכלל. יש פרקליטות, הוא תמיד מדגיש שיש פרקליטות, היא מקבלת את ההחלטות, אתה מוציא את זה לאיזה סוג של אאוטסורסינג ייעוצי, ואומר בעצם, אני לא סומך על, על הפרקליטות. הוא, מה הוא אמר? אני לא סומך עליהם. דרך אגב, הוא לא סומך עליהם, אבל הוא נשחט על ידם. כן, הוא ברור. רק שני, תפוס בגרון, כן. כן, דבר שני, רוב חברי הפורום, שאני ראיתי, הם אנשים שהם מוטי, בוא נגיד, שמאלה. אם תסתכל טוב על רשימת השמות, אז ככה שהדעה שלהם הייתה די ברורה. אבל, מי שהייתה חברת פורום, היא פרופסור רות גביזון, זכרה לברכה, ומה היא כתבה אחרי שהיא השתתפה בפורום החיצוני הזה? וזה לטעמי הדבר החשוב. היא כתבה, אחרי שהיא השתתפה בפורום, שאין סיכוי לנתניהו לקבל משפט צדק. היא ידעה על מה היא מדברת, והיא ידעה את זה מתוך הדיונים הללו, מתוך הטונים של הדיונים האלה, מתוך מה שהיא שמעה, היא הבינה שאין נתניהו סיכוי לקבל משפט צדק. אתה יודע, אני קראתי שם שם, ששאלו אותו, הוא אמר מה בקשר לחקירות ולהדלפות, והם אמרו לו, אתה צריך לבדוק את זה, הם אמרו לו. ואז הוא אמר, לא, הכל מגיע מסנגורי נתניהו, שזה כמובן שקר אחד גדול, כי הוא בעצמו הדליף. אז זה רק מראה על החוסר יושרה וחוסר הגינות של, של מנדלבליט. תראה, בוא, אז אני חוזר על הפתיח שלך. האיש הזה לא יכול להמשיך לכהן כיועץ משפטי לממשלה. הוא מוכיח את זה פעם אחר פעם. רק ממשלה ימנית, בראשות נתניהו, עם 61 רוב, תוכל להתחיל מהלך של הדחה נגד היועץ המשפטי המסוכן מאוד לדמוקרטיה. פשוט כך. אני חושב שהגדרת את זה בדרך הנכונה ביותר, מסוכן מאוד מהבחינה הזאת, אין ספק בכלל, ומי ששמע גם את הדברים, איכשהו, שוב אני חוזר על זה, מוחזק בגרון, אז אתה מבין שאחד כזה מעיד על עצמו שהוא נמצא בבעיה, ולא בהתנהלות רגילה, ועם קלטות מוסתרות. בשום מקום בעולם, אלי, בן אדם עם קלטות כאלה מוסתרות, ואתה מכיר את החומרים, אנחנו הרי... כן, ואני מכיר גם את, את הצליל של הקול שלו בקלטות. איך הוא נשמע, מנדלבליט, איך אתה נשמע שם, אני הייתי מתבייש לקום בבוקר ולבוא לעבודה. אבל זו עבודה בעיניים מה שאתה עושה. עם קלטות מוסתרות, והוא גם יועץ משפטי לממשלה, וגם פרקליט המדינה. שני הדברים האלה, הכי חזק במדינה, הכי חזק מעל ראש הממשלה, מי שהגיש כתבי אישום נגד ראש הממשלה, מי שוויינשטיין אמר עליו שהוא ביצע עבירה פלילית ברף הנמוך, התנהלות ברף הנמוך, כך הוא אמר, התנהלות בעייתית ברף הנמוך, זו ההגדרה של וויינשטיין היועמ"ש הקודם. זו ההגדרה, והוא, מנדלבליט, מהיוצרים של המושגים האלה שתופרים תיקים, הוא אמר את זה הרי על וויינשטיין שהוא תופר לו תיק. זה שאנחנו רואים על המסך, לא אני, השני, מנדלבליט, הוא הרמאי, והוא השקרן, ואני מכיר את הקלטות שלו, תקום מנדלבליט ותספר לעם ישראל, למה אתה מסתיר את החומרים האלה? עזוב גבי אשכנזי, כבר לא מעניין, לא רלוונטי. למה אתה מסתיר מעם ישראל, מנדלבליט, הקלטות האלה, תתבייש לך, זה בושה וחרפה. איך הם ישמעו את הסגנון דיבור שלך, לא היו מסתכלים עליך ברחוב. אבל הם גם לא יכולים להסתכל עליך ברחוב, כי מישהו יושב על ספסל, ליד הבית שלך, ישר עוצרים אותו. אתה אפילו לא נותן שיסתכלו עליך ברחוב, אה? פרשת משפטים בושה. לא הפרשה, אתה, לא... להבדיל, אנחנו לא מדברים על הפרשה מפרשיות השבוע, אלא הפרשה שלך, משך שנים שלא רודפת אותך.
היא רודפת את עם ישראל. אותך היא לא רודפת, שמת אותה בצד, במקום שהיא תרדוף אותך. אתם רודפים את עם ישראל כדי שהפרשה לא תרדוף אותך. זה אתה מנדלבליט. בושה וחרפה לעם ישראל, בושה וחרפה לחברי הכנסת שממשיכים לשתף איתו פעולה. כל מי שיושב איתו בישיבות ודן איתו, משתף איתו פעולה. ומשתף פעולה בדיוק מה שאתה מדבר אלי ציפורי, על הדבר הזה שאסור לו להיות כאן. אסור לו להיות כאן, נקודה. כי אחד כזה שמסתיר את החומרים האלה, לא יכול להיות אחד שינהל אותנו. זה לא יכול להיות, לא יכול להיות. אלי ציפורי, תודה רבה לך על הדברים. בוקר טוב. תודה רבה ויום טוב. אני עצבני בכאילו, כי עם הרקע מאחורי אני לא יכול להיות עצבני. אתה יודע, פרחוני כאן, דרור, אני ישר חייב להוריד טונים ולהירגע. אתה מתחיל לנו את מנדלבליט על הבוקר. אני, הוא, אני, מנדלבליט עצמו, הוא נמצא לנו כאן בבוקר, בצהריים, בערב, בלילה, בחלומות, בכל מקום הוא נמצא לנו. כי נבחרי הציבור, אתה יודע, דגים דגיגונים, דגים קטנים, פיצים, כלום, שום דבר. כמה אוכל תתן להם, לא יעשו כלום. בועז, אני הטענות שלי אך ורק לנבחרי הציבור. מנדלבליט מנצל את כוחו, זה לא טוב, אבל הוא מנצל את כוחו, הכל מובן. נבחרי הציבור שלנו, סליחה, מותר להגיד את זה, אימפוטנטים, לא עושים דבר שנים. יש, אתה יודע, אנחנו רואים עכשיו ניצוצות, אתה יודע, יריב לוין שאומר לבגד שאין להם סמכות, ודודי אמסלם, ועוד חברי כנסת דווקא מהדור הצעיר של הליכוד, שמתחילים לפעול בכיוון המבורך הזה, אבל תשמע, חברי הכנסת שלנו במשך שנים גידלו את המפלצת, ועכשיו המפלצת אוכלת אותם. כן, כן, מה לעשות, זה מה יש. טוב, אנחנו חברים נצא להפסקה קלה להירגע, ונחזור להתעצבן שוב. חזרנו, חברים יקרים, אתמול יפעת אריאלה שלנו קיימה רעיון באמת מרגש, כואב, כל מה שאתם רוצים עם אמו של אהוביה זכרו לברכה, אהוביה, אהוב השם, זה השם, כל הסיפור הקשה הזה. בואו נראה רק קטע קצר מתוך הרעיון הזה. קודם כל זה לקח זמן עד שהבנו שזה מה שקרה. זאת אומרת, זה לא קודם כל עד שבכלל שעד שידענו שהוא נהרג. זה היה ככה טפטופים על גבי טפטופים. כי בן אדם, כמה הוא לא יכול להקל בבת אחת. אז הדברים ככה לאט לאט... בתחושה שלי, זה שבעצם הבן שלי מת מניגוח של שוטר, זה כאילו, אני כאילו מגדירה את זה כתמציתה, התמצית הכי מרוכזת של שנאת חינם. הוא היה ילד אנרגטי מאוד, שובב, מנהיג, כל השכונה, כל הילדים סביבו, תמיד סקרן, לומד דברים חדשים, פורץ דרך. תמיד היו לו הרבה משימות. הרפתקאות ומשימות. אנחנו מכירים את הבן שלנו, אותו אנחנו מכירים, כן, קר. ואליו הגענו, אם זה שבתות, ואם זה... סתם ימי הולדת, סביב חגים, חנוכה היינו שם. זה באמת אמירה שלי. לכל ההורים, לא משנה איפה הילד שלך, תהיה איתו. תרד איתו, תהיה איתו, לא משנה איפה הוא. הילד, אברהם, תודה רבה. תודה רבה. היה לי עונג להכיר אתכם, אני משתתפת שוב בצערכם. כואב הלב, כואב הלב. מעבר אחד, אנחנו רגע לפני שנפנה לאורך דין גיא בוסי, ונתעדכן קצת ונשמע קצת מדברי הטעם שלו, ואני מכיר אותו טוב. בדברי הטעם, אני חייב לומר לכם, עכשיו רץ כל הנושא הזה שראש עיריית רמת גן, כרמל שאמה, הוא הודיע שהוא ישמש מנהל הבחירות של גדעון סער. ומי זה כרמל שאמה? זה הלוחם הגדול ביותר בשבת. אז אתה, אדון סער, אמור לי מי חבריך, אומר לך מי אתה? פשוט וחלק. זאת המפלגה שאתם מקימים. נגד הימין, נגד השבת. כשאתה נלחם בעם ישראל, זה משהו אחד. כשאתה נלחם, הקדוש ברוך הוא, לא מציע. אבל זה מה שאתם בוחרים. תעשו, ואז נראה מה עם ישראל יבחר. אז ככה זה עובד. עורך דין גיא בוסי, בוקר טוב. מה שלומך? בוקר טוב, בוקר טוב, אבל לא. אי אפשר להשתחרר מהכתבה על אהוביה סנדק, על אלם חמודות הזה, שאני באמת
בצער רב. אני לא יודע איך להכיל את האירוע הזה. אני מכאן, אני שולח ניחומים למשפחתו ומתנצל כאזרח ישראלי על המוות המיותר הזה של, של באמת נער בדמי ימיו. באמת, לא יכולתי לעשות דבר מה נוסף. אני אומר לך, הייתי עוזב את כל מה שאני עושה כדי להביא מעט נחמה למשפחה. אני לא מצליח להשתחרר מהאירוע הזה. סליחה, לא בשביל זה התקשרתם אליי. כן, כן, אני, דברים אני חשובים, ובכלל טוב שאמרת אותם. ובאמת במעבר חד, ממש חד, למקום אחר, כי לשם כך זימנו אותך לשידור, אני רוצה שתתייחס לבקשה של ראש הממשלה נתניהו לביטול כתב האישום. אוקיי, בחנתי באמת את הבקשה של ראש הממשלה, וצריך להבין, אנחנו לא מתייחסים למה שקורה בבית המשפט המחוזי. אנחנו מתייחסים להליכים המקדמיים שקדמו להגשת כתב האישום כנגד ראש הממשלה. במדינת ישראל, כמו בהרבה מאוד מדינות מערביות ודמוקרטיות, בשל ההשלכות של הגשת כתב אישום נגד ראש המדינה, קבעו הרבה נצרות עד שפותחים חקירה נגד ראש הממשלה. וברוב המדינות הטילו את זה על ראש המערכת. במדינת ישראל, והיועץ המשפטי לממשלה, נקבע שפתיחת חקירה נגד ראש הממשלה, נגד שופט, נגד שר, צריך לקבל אישור של היועץ המשפטי לממשלה. עכשיו אני אתן כבר את השורה התחתונה, אבל אני מעט אספח לאחר מכן. אם מה שכתבו עורכי הדין המעולים של ראש הממשלה בועז בן צור ועמית חגד, ומגבים את זה בעובדות, כך שנדמה שמה שאומרים זה אמת, כתבי האישום נגד ראש הממשלה דינם בתלות מדי עיקרה. מסתבר שהפרקליטות לא דקה פורטה בלשון יפה, נקייה ומכובסת, בחובות שמוטלים עליה. היא ניסתה ליצור יצור משפטי, כמו שניסתה ליצור ראש הממשלה ורעייתו, או ראש הממשלה ומשפחתו, היא יצרה יצור חדש שאומר שלקבל את הסכמת היועץ המשפטי לחקירת ראש הממשלה, הכוונה לחקירת ראש הממשלה באופן ספציפי, לא לחקירה כללית, ואני אתן דוגמה כדי שציבור המאזינים יבין. בוא נגיד שנפתחת חקירה נגד שופט. אם חותרים את עוזרו, אם לוקחים את הטלפון של עוזרו, אם חוקרים את המחשבים של מקורביו, אם חוקרים את בני משפחתו, האם ייתכן שישמע שאין מדובר בחקירה נגד השופט? ברור שלא. וכאן צריכים אישור של ההסכמה של היועץ המשפטי לממשלה. במקרה של ראש הממשלה, הפרקליטות טוענת לו, נכון שחקרנו מסביב, אבל מעולם לא חקרנו את ראש הממשלה. עכשיו, אני רוצה להגיד בניגוד להערותיך, אני חושב שבפרקליטות יש אנשים מצוינים, ענבי הקרן וענבי הקרן, אבל במקרה הזה הם פשוט עשו שגיאה שאין דרך. היא קורטת את הגזע, תחשוב על תיקי אלפים כעץ שיש לו ענפים, היא קורטת את הגזע של כל תיקי אלפים ודינם בתלות. אני מציל את זה כנתון משפטי. עורך דין בוסי, בוקר טוב. קודם כל, אתה משפטן גדול ממני, אני לא למדתי משפטים, למדתי דברים אחרים, אבל אתה מסתכל בעיניים משפטיות טהורות, שאתה אומר, תשמע, מבחינה פורמלית, אתה יודע, הפורמליזם במשפט הישראלי כבר מזמן לא קיים, מבחינה פורמלית, אם אכן הדברים נכונים, דינו בטל ומבוטל. אבל אנחנו יודעים באיזו מדינה אנחנו חיים, הרי את הפלפול המשפטי, למה כן, למה לא, ברור לך שימצאו, נכון? הרי לי ולך, לשנינו ברור שכתבי האישום האלה לא יבוטלו, נכון? הרי השופט לא יבטל את כתב האישום בעל שלושת הסעיפים הללו. גם חוק פירות העץ המורעל, שאצלנו גם הדבר הזה לא קיים אצלנו. אל תלך לשם, אל תלך לשם. אין מדובר בפירות העץ המורעל, אלא מדובר בסעיף ספציפי בחוק יסוד הממשלה, ואני חולק עליך. לא, אמרתי בנוסף, פירות העץ המורעל בנוסף, אמרתי בנוסף לכל הראיות. זה מוביל את הציבור לבלבול. אני אומר לך, עזוב, אני דווקא חולק עליך מן היסוד. שופטי ישראל הם שופטים מקצועיים, הם שופטים איכותיים. אם לא תהיה לפרקליטות תשובה, ואתמול שמעתי ברעיונות רבים מהפרקליטות לשעבר שאומרים את מה שאני אומר כעת, אם לא תהיה לפרקליטות תשובה עובדתית שתוכיח שהאישור, הסכמת היועץ המשפטי לממשלה ניתנה במועד, אין דרך לשחק עם זה. עורך הדין בוסי, רגע, בועז, שנייה, בועז, עורך הדין בוסי, בוא נעשה את זה מעניין. אני מתערב איתך שעם כל מה שאתה אומר, הנה, על ארוחת צהריים, למרות הכל ימצאו את הפלפול המשפטי, כי המערכת מגנה על עצמה, כי אתה חי במשפטוקרטיה, אם לא ידעת, אז אני מעדכן אותך, ימצאו איך לסובב את זה בכך שהכתב אישום הזה לא יבוטל, למרות כל מה שאתה אומר. אם אני צודק, פעם עליך, אם אתה צודק, ארוחת צהריים עליך. אבל רגע, תתאמו אחרי החלט, כי עכשיו הכל סגור. תקר אוהב. זה, כן. לא, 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 אני רוצה ללכת לפינה הזאת, אני רוצה להגיד משהו. מאז שבית המקדש חרב, יודעים למי ניתנה הנבואה. אבל אני אומר לך, שאם אנחנו משחקים במגרש שבו הכללים ברורים, חייבים לבצע את הפעולה הזאת, יתרה מכך.
לא מדובר בפרוצדורה כמו שאתה דיברת עליה, מדובר בזכויות יסוד. הרי מי תוקע כף בפנינו ששוטר לא ייכנס לבדך וירצע בדיקה בלי אישור? אותם כללים. ואם כך נוהגים כלפי ראש הממשלה, אוי ואבוי לנו, אם אתה צודק כמובן. עורך הדין בוסי, אין מחלוקת על הכללים. אני רק מזכיר לך שמה שחל עלינו כאזרחים, על המשפטנים, אני מדבר פרקליטות, יועץ משפטי לממשלה, שופטים, זה לא חל, זה מה שאני אומר. אתה מסתכל בעיניים משפטיות, אין לי ויכוח איתך. זה לא שלא חל, הם פשוט לא מעניין אותם. חל על כולם. חל על כולם, אבל לא מיושם בפועל. אתה מבין שמשהו מותר להם אסור לך, נכון? אנחנו יודעים את זה. תראו, אני מעריך שהבאתם אותי כדי לנתח את המצב משפטית נכוחה. אני מעריך שהעברתי את החדות את העמדה. מדובר ב-250 ענייני חקירה שהתבצעו טרם קבלת ההסכמה. אני רוצה, חוזר ואומר, אם האוזניים לא לצלוט, אני לא יודע מי יכול כן. 250 פעולות חקירה. כך לטענות עורכי הדין של ראש הממשלה, אנחנו כמובן לא מפילים לתשובה של הפרקליטות, שהתבצעו טרם המתן ההסכמה. אתם לא הבאתם אותי כאן כדי להמר, באתם כדי שאני אסביר משפטית, וזה ההסבר המשפטי. מקובל. כן, זה ההסדר המשפטי בעניין הזה, ורק הערכה שלך, מה יהיה? קודם כל, אנחנו צריכים לראות מה תגובת הפרקליטות, תראה. ברור לכולם. אבל, מה, הרי, אבל לא, אבל אמרת, תראה, הפרקליטות לא יכולה להגיב שהיא קיבלה אישור בזמן, כי היא לא קיבלה. נכון, אוקיי, נכון. יכולה להגיד קיבלתי בעל פה, מה הערך שבעל פה? תראה, אין מחלוקת שאם הטענה של הפרקליטות, שזה ניצן בשיחת ברזייה בין דוקטור מנדלבליט לבין שי ניצן, המצב שלהם בעייתי ביותר, ולו מן הטעם שהם עצמם קברו שכאשר כתקו בחוק הסכמה, היא מחויבת חתימה במכתב רשמי, במכתב רשמי. אני לא יודע איזה פליק-פלאק משפטי הם יעשו כאן, אבל אלא אם כן יראו שהיו ישיבות, ובישיבות היו ממש נתן את האישור. ובאישור הזה, אתה יודע, הביאו תזכירים ותצירים מכל אלה שהשתתפו בישיבות, אז ללא ספק עלו ארוכה לסוגיה. אבל אם הם יישארו במה שהם אמרו בעבר, לאור המועדים שהם אמרו בעבר, צר לי, לא צר לי כי אני מצטער, אלא צר לי שאין פתרון אחר, זה dead end. כתבי האישום האלה דינם בתלות, אין מהם. כן. אני לא יכול לעשות שקר בנפשי. בוא ברשותך נעבור לגברת שאשא ביטון. יצא מהסיפור. אתה מתכוון לדיון שהתנהל אתמול כן, מה כבר אני יכול להתכוון? מה כבר יש איתה, כן? אוקיי, אז שוב, זה באמת גם נושא משפטי שאני, מתחום ההתמחות שלי. אתמול ועדת הכנסת באמת קבע שאין לראות את חברת הכנסת שאשא ביטון כפורשת, מה שאומר שהיא תוכל לרוץ בסיעה קיימת, במפלגה שיש לה סיעה מסיעות הכנסת, בתקווה חדשה, יחד עם האוזר והנדל. צריך להבין, מדובר הרי בשאלה כלכלית, הם מגיעים עם נדוניה כלכלית, וזאת הייתה הסיבה. שוב אני אומר, המצב המשפטי בישראל ברור. מי שמבצע פעולות פרישה או מודיע על פרישה, כמו שעשתה חברת הכנסת שאשא ביטון, חייב להתפטר. הייעוץ המשפטי של הוועדה נתן עמדה לחברי הכנסת וטען שהועיל ומדובר בתקופה לפני בחירות, הועיל ואין לה אופק, ככה הגדירו את זה, בליכוד, אין מה לעשות. אני חולק עליהם, אני חושב שהעמדה הזאת מנוגדת להלכה שנקבעה בבית המשפט העליון, שקבעה שכל מי שביצע פעולות פרישה לפני שהכנסת התפזרה חייב להתפטר. אני יכול להביא אין ספור דוגמאות, דליה איציק, שמעון פרס ועוד רבים וטובים. יש משפט שאנחנו אומרים לחד דודי בבית הכנסת, סוף מעשה מחשבה תחילה. הגברת ביטון לא הגישה הודעת פרישה כמתחייב לפי 59(2) לחוק, לא נלאה את המאזינים, אבל ועדת הכנסת פסקה מה שפסקה, שהוא צריך להודות. חבר הכנסת מיקי זוהר לא נתן לזה לקרות ומשך את הבקשה כי הוא הבין שאין לו רוב, אבל זה המצב הפוליטי. אני מעריך שאם העניין הזה יבוא לשבת ביקורתו של יושב ראש ועדת הבחירות המרכזית ואו בית המשפט העליון, ההלכה מאוד מאוד ברורה, הגברת חברת הכנסת ביטון ביצעה פעולות שהן מחייבות אותה להתפטר או למצער. אם היא לא מתפטרת אסור לה לרוץ בסיעה קיימת, אבל שוב, איך אמרת מקודם, יש הבדל בין ההלכות המשפטיות אצלנו לבין ההתנהלות בדברים בפועל, וזה מה שקבע ועדת הכנסת. אין מה להעלים אלא על ועדת הכנסת, אבל אין ספק שמבחינת הגברת ביטון מדובר בניצחון אדיר. הליכוד קיבל אתמול נוקאוט, אין דרך אחרת להגדיר את זה. כן, אתה יודע שבלחד עוד יש גם ימין ושמאל תפרוצי, אתה יודע, אז אתה יכול לקחת משם לא מזמן, כן. אני רציתי להגיד שהציבור יבין. שלפני שמבצעים פעולות ברגע הגשת רשימת המועמדים, תמיד אפשר לחשוב על העתיד לבוא, למשל כמו שעשה הרב רפי פרץ, השר לענייני ירושלים, שבמועד הגשת רשימת ימינה הודיע שהוא סיעה נפרדת. פה זה לא התבצע, ומשום חברי הכנסת החליטו אחרת, אבל השיקולים שלהם אינם שיקולים משפטיים, הם שיקולים אחרים.
שיקולים אחרים, אולי ככה לסיום איתך, עורך דין גיא בוסי, נדבר על הנושא של ההפרדה בין הארגונים לבעלים, תיק 2000, כל הסיפור הזוי הזה. אתה קופץ מנושא לנושא, למזלי, אני שולט... מה אתה רוצה? אתה הבאת אותי ללכה, דודי. אני כבר הגעתי, אתה יודע, כמעט עלינו לשבח. אז בוא נדבר על פרשת השבוע, זה הרבה יותר מעניין, אבל בסדר. אל תדאג, גם על זה אנחנו נדבר. בוא, אז אבל אפשר, מי לך, דודי? לקפוץ למלאכי השרת, שיושבים בעליון, לשאול אותו את בוסי. אתה כבר הגעת לארוחה, שלום עליכם, כן. אני, להערות הללו, אני מסרב להתייחס, אבל אני אגיד כך. תראו, בישראל יש הנחיה שאומרת... איזה רציני אתה על הבוקר, גיא, יאללה, מסרב, לא מתאר, לא, מה אתה, מנדלבליט. הוא מופיע בפנים בגלל זה. לא, בסדר, נו, יאללה. אתמול התברר לי שבן גביר בכלל לא אוהבת מלצר, זה בכלל... בסדר, נו, דיה לאהבה בשעתה, כן. אני דווקא, אני חושב שהרעיון הוא ענייני, ואני ממש מרגיש טוב עם השיג והשיח בינינו. אבל אני אגיד כך, בישראל יש כלל, שדרך אגב הוא כלל עולמי, שאומר שלא מגישים כתב אישום נגד בעל תפקיד בחברה, אלא גם נגד החברה עצמה. גם בשביל הדיון שהיה, ניקח סיפור מן העבר, שהכניסו סיליקון לחלב בתנובה, כתב האישום לא היה נגד המנכ״לים, אלא גם נגד תנובה. הרי מי שנהנה מפעולות שמבצעים אורגנים של החברה, החברה עצמה. בתיק של מר נתניהו, באמת, באפלה ופלה, לא ברור מדוע, כל אחד שינסה לחשוב בעצמו מדוע, בעשור האחרון לא היה מקרה שהגישו כתבי אישום רק נגד האורגן, במקרה הזה בוא ניקח את מר אלוביץ', ולא נגד וואלה. הרי אם יתברר שהטענה של הפרקליטות נכונה, ווואלה קיבלה מאות מיליונים שקל הנחה, הם לא נכנסו לכיס של מר אלוביץ', הם נכנסו לבזק, נכון? אתם מסכימים איתי? מר אלוביץ' לא לקח. עורך דין בוסי, סליחה שאני קוטע אותך, צריך רק לחדד לצופים שלנו, שגם וואלה וגם אלוביץ' וגם נוני מוזס וגם ידיעות אחרונות, כל אחד הוא אישות משפטית בפני עצמה. נוני מוזס הוא אישות משפטית, וידיעות אחרונות הוא אישות משפטית. יש כאלה שחושבים שכתב האישום, כתב האישום נגד מוזס זה כתב האישום נגד ידיעות אחרונות. ממש ממש לא. מעולה, מעולה. מה עשו כאן? וכאן לא עשו, לא בצאת הפעולה הזאת. ויש כאן שני קשרים. א', הקשר של הפרקליטות עצמה. יש הנחיה של הפרקליטות שמחייבת. ודבר שני, הם הרימו כאן להנחתה, לאותם אורגנים, אתה הזכרת את השם של מר מוזס, שיכול לטעון להגיד, מה אתם רוצים? זה לא אני, זה הקבוצה. זה לא אני, זה החברה עצמה. זה משהו שלא ברור לי מדוע נעשה. הבנתי שעצרו נגד בגץ, ובסופו של יום היועץ המשפטי לאחרונה החליט שהוא כן בוחן את הסוגיה בכפוף לכתבי אישום, אבל הוא עשה משהו שעדיין לא ברור לי, והוא החליט שיתנהל משפט בנפרד. זה פשוט ללכת עם ולהרגיש בלי ההתנהלות המשפטית הזאת, זה לא שהיא לא מקובלת עליי, היא לא מקובלת נקודה. ככה לא נוהגים, ואני אומר לכם את זה מידיעה. יש בכירים מאוד במחלקת מיסוי וכלכלה בפרקליטות שיוצאים חוצץ נגד זה, אבל הם נכנעו ללחץ שהפעילו עליהם כן להגיש שני כתבי אישום נפרדים. אין דבר כזה, תחשבו, זה איזה סוג של שעטנז, ממש יצור כליים. אני לא מצליח להבין את ההיגיון בהתנהלות הזאת. כי אתה מסתכל על זה בעיני המשפטיות. עורך דין גיא בוסי, טוב, תודה רבה, תודה רבה על הדברים. איך אמרו פעם בכחול לבן המתפרקת, צריכים להתקדם, אז אנחנו מתקדמים, הלאה. תודה רבה. תודה רבה. בוקר טוב, ורק בשורות טובות, רק בשורות טובות, תמיד מעניין לשמוע אותו. אנחנו נצא רגע להפסקה אחרונה, ומיד משהו. חזרנו, חזרנו, ואיך אנחנו ככה, על הרקע שלנו, אתה יודע מה יש ברקע, איזה צבעים? למעלה צהוב, זה לא... צהוב של מכבי, לא שביתר לא הלך אתמול, ולמטה הירוק, אבל זה הפוך, הפכו לנו, זה צריך להיות הפוך, הירוקים למעלה. זה סימן לבאות. כן, אבל זה סימן לתום אברמסון שלנו, שנמצא איתנו על הקו, בוקר טוב. אהלן, בוקר טוב, בועז, בוקר טוב, דרור. מה שבטוח שהאדום לא בתמונה, לא של הפועל תל אביב, ולא של הפועל חיפה שלך, לא הולך. אבל כל בוקר אני אכניס לך על זה. יש לי הזדמנות, פעם בעשר שנים. טוב, אבל בוא ככה, מכה בתל אביב התעוררה, עדיין יש לה פער מחיפה, אבל התעוררה, מה זה התעוררה? כן, בוא, כמו שאמרת, זה הפער בינתיים 8 נקודות, אבל אין ספק שמבחינת מכה בתל אביב זה נכון לאתמול, זה נראה טוב, ניצחון שני ברציפות מאז פיתוריו של דוניס, 4-0 חלק על הפועל תל אביב, אמנם מחצית ראשונה... המחצית הראשונה נגמרה ב-0-0, אבל בוא נגיד שגם במחצית הראשונה מכבי תל אביב הגיעה לים של מצבים מול השער של הפועל תל אביב. מחצית שנייה... זאת אומרת, זה לא בגלל החולשה דווקא של הפועל תל אביב, אלא כי מכבי באמת חזרה לעצמה? מכבי תל אביב חזרה לעצמה, ואתה יודע,
מה משקף הכי טוב את, את השינוי שעבר. טל בן חיים אתמול נתן משחק מצוין, ושאלו אותו אחרי המשחק, מה השתנה בכך? אז הוא אמר, תשאלו את המאמן הקודם. תום, שלשום דיברנו ואמרתי לכם לא להספיד את מכבי תל אביב מוקדם מדי, ודיברנו גם על דוניס, זה בדיוק העניין. כנראה שדוניס שם עשה המון המון בעיות, למרות ההצלחה הכבירה באירופה, המון המון בעיות גם במבנה, גם בשיטה, ראיתם חזרו לשחק את ה-4-3-3 שלהם, ההולנדי וניבן שם, בדיוק. ויונתן כהן פורח שם, וטל בן חיים בטח שהוא שחקן כנף, לפעמים הוא היה מכניס אותו כמו מגן ימני, משהו עזוי, אתה יכול לראות, תשמע, זה ניצנים לפריחה חדשה, ראית גם אלון אלמוג שיצא מהמקפיא פתאום, אבל אני אומר לכם שוב, התחרות, האליפות, המאבק פתוח לגמרי. כן, אני רוצה בדקה שנותרה לנו תום, בית"ר ירושלים, גם איזו דרמה אתמול הייתה. כן, דקה 93, מפסידה בבית לממסן מחשדוד, אין ספק, דראפיץ' ברדה, ניצחון בודד, 9 משחקי ליגה אחרונים, משהו לא טוב קורה לביתר. אולי צריך את נתניהו שיעשה שלום עוד פעם עם האמירויות ויעשו את הקנייה מחדש, אולי... לך שיש המון בעיות בעסקה הזאת. היא עוד לא יצאה לפועל באופן סופי. אולי כי עודי ביתר לא רוצים, אז מחליטים. כן, טוב, לא משנה, כן. כן, טוב. עם כל התקציב של ביתר, אתה יודע, אני לא חושב שיכול להיות שינויים משמעותיים בינואר, אין כל כך את מי להביא, דיברנו על זה. אז כרגע ביתר מקום 12, בינתיים זה נראה לא טוב. אנחנו עוד נעקוב, טוב, ותודה רבה, תום אברמסון. אין לנו זמן, אין לנו זמן, אין, הליגה בורחת, תודה רבה, ובוקר טוב, זהו, אנחנו חברים מסיימים, תודה, טרור קפח, שהיית איתי כאן, לאורך התוכנית, אחרינו מני אסיאק, שכבר מתארגן להיכנס אחלה תוכנית, חשבתי לנוח בבוקר, אבל לא, אני הולך לצפות, כי זה מני אסיאק, תענוג, המשך צפייה מענה, והמשך יום נפלא לכל עם ישראל, ביי.